אוקיי. מישהו רוצה להגיד מה קורה? רגע, כן לא אולי, לפני המפגש. כן לא אולי? לגבי מה שאמרתי לך, הפיט עם ה... אם אני משתמש בקסם הזה כדי לשנות את ה... בעצם את הבני של אברוס, האם אני יכול להשתמש בתשע הזה? בטרנסמוגריפייר. כן. זהו, שהעניין הוא ש... אוקיי, מה שעכשיו, מה שאני חושב זה ככה. שכנראה באותו זמן זה אולי הייתי קצת לא ב-full mental capacities, אבל אני דווקא חושב שזה מגניב שאתה לוקח לחש מסוים בשביל לעשות להשתמש בצורה מעניינת, בשביל לשנות משהו שהוא תכלס החלטה בין שחקנים, ולתת לך משהו שהוא לפי דעתי יחסית לגיטימי. אני פשוט בטוח שאני מפספס משהו. כאילו, אתה רוצה אחר כך נוכל לשנות את זה, כאילו, באמת, אני בסדר עם זה. כל מה, תקשיב, התוכנית שלי היא מאוד פשוטה. רמה הזאת, אני משנה את זה לאינט, במקום הקון, שלא נותן לי כלום. ורמה הבאה, אני רוצה לקחת את סקיל אקספרט ולהיות טוב בארקיין ממש. ערן, אל תאמין לו. זה התוכנית הגאונית שלי. תקשיב לי, ערן, טוב, יאללה, בוא ננסה. תקרא את האותיות הקטנות, ערן, הם תופסים אותך שמה. אתה קראת את האותיות הקטנות? שחר, ערן, התוכנית שלי היא לעמוד במקום, להצביע עם שנביא את הנביא ולעשות... מה? קולות של מכונת יריעה. כן, זה קולות של מכונת יריעה. התוכנית של קיירו זה לעשות long rest, לחדש את המלאי של הפיירבולס, ואז להמשיך לראות פיירבולס עם המטה, כי חוץ מזה הוא לא חזיק. ביי, קיירו, בבקשה, one fireball at a time. אתה משיג יותר נזק לעשות רבה. אתה מבזבז את הזמן, כאילו, אחר כך אתה לא עושה כלום. אחר כך אתה לירלי לא עושה כלום. אתה מבזבז את הכל בשלוש שתי תורים, ואז אתה לא עושה כלום. Don't tell me how to do my job and I will not tell you how to do your job. I will not tell you how to use your wand, but you're using it wrong. קודם כל, טוב, אני לא הולך לקבל הטפות מוסר. לא, אני לא ארשה לכם. שחר, תקרא את האייטם מחובק כמו שצריך, פשוט. סבבה. לא, אני יודע, תקשיבו, אני יודע שאם אתה מטיל אחד, טכנית זה עושה יותר נזק ל-long term, אבל הסברתי לכם אבל את הסיבות למה עשיתי את זה. שחר, אני רוצה להסביר לך משהו. אני ראיתי את יואל וגלגל 11 פעמים מתקפה קריטית בחיסרון. אל תסמוך על מזל. אני ראיתי את אדם מגלגל 3 פעמים או 4 פעמים אחד לבהולדר כדי להבחין בדברים. אבל באותו מפגש הוא מגלגל סך הכל 11 פעמים אחד ברצף לזריקות שונות. טוב, אני יודע שבשביל לסכם את השני מפגשים האחרונים מספיק איזה 3 משפטים, אבל מי רוצה לעשות את זה? נלחמנו, ניצחנו, כבשנו. לא, שהתכוונתי? לא כבשנו, אבל אוקיי, חזרנו לקומה 10 עם תוכנית. תוכנית, מידנייט, זימנה לתוך השער שלה, לתוך השער מפיץ, שחטפו את כל המכות, כל המכות. אז אנחנו נכנסנו בגבורה וצעקנו לו, בוא נלך מכות, והוא לא הופיע. אנחנו כזה... זה ממש אנטי-קליימטיק. התחלנו לחפש אותו בזמן שמידנייט זורק את קולטריפ מאחורה. בהיסטריה. יש קבוצות שזורקות אנטרייסבול פאודר, אני זורק קולטריפס. קולטרופס. ואנטרייסבול דאסט. פה מפה עד שעוד פעם היינו חייבים להתקל בבלוב אוף סקלטון, אני לא זוכר את השם שלהם. זה נקרא להם בלוב אוף סקלטון. זה וריאציית אנדד של שמבלינג מאונד, זה שמבלינג בום פייר. שמבלינג בום. בקיצור, נכנסנו, תקפנו, שברנו לו את הצצועים, והוא עדיין לא הגיע. כן, הגענו אליו. פלשנו לו למעבדה. האסטרטגיה הגאונית שלנו שאני קורא לה...
זה היה בלנדר, זה היה בדיוק, זה היה בלנדר עם מסחטת לימון. כן. מסחטת לימון. כאן שהוא המשיך לנסות לזמן, הוא הביא את הסקלטון שלו, וגרם לאבורוס לעשות את הנורא מכל, ולשרוף מגילות קסומות. זה היה כאילו שריפנו שם איזה 10-20 מגילות קסומות על הדרך. אם היינו רעים, ערן היה מגלגל את המגילות, ואומר לך מה שרפת. אבל הוא לא רע. לא, הוא שרף אחד, אתה רוצה לגלגל לזה? ערן, אני מזכיר לך שנשרפו המגילות על כל השולחנות האלה, כל מושאי. לא, הם אספו אותם. הם הצליחו לאסוף הכל? כן. כן, כן, הוא שרף רק אחד. אבל זהו, הוא הצליח לשרף אחד, השאלה אם אתה רוצה שאני אגיד לך מה זה היה. לא. בשביל אברוס לא. רגע, כתבת שאברוס לקח גם את המגילה הראשונה שהוא גלגל? אברוס לקח... את ה... אוקיי, אני אזכיר לך, אברוס לקח Stasis Field, Calm Emotions ו-True Polymorph. True Polymorph. תגיד, True Polymorph זה זה שאם אתה לא יוצא ממנו, אתה נשתקע בדמות הזאת, נכון? זה, אם אתה שומר על כל הריכוז, זה Until Dispelled. וואו, מגניב. אתה יכול להפוך לדרקון. שזה נפלא, כן. אתה יכול. זה החלום. וואו. אבל אם אתה רוצה לשמור את הקלאס שלך, צריך להשתמש בבאשקג'אר. זהו, אבל זהו, אם אני זוכר נכון, הטרו פולימורף הוא נחמד, אבל תסביר לי את הקטע עם המג'יק ג'אר. זה מאוד פשוט, אתה עובר לגוף של מישהו אחר, מטיל על הגוף שלך טרו פולימורף, ומאבד את המג'יק ג'אר כדי להחזיר את הנשמה שלך לגוף שלך, ואז אתה בעיקרון אמור לשמור על המנטל סקורס שלך. כמובן, זה טריק בסיסי, רן. אני חושב שזה... או לעשות מג'יק ג'אר לתוך גוף שעשית על הטרו פולימורף של מישהו אחר, שזה גם אפשרות. מג'יק ג'אר? כן, זה אחד מהלך, וזה קסם מרושע במיוחד. אוי, תראה מה עשית עכשיו. שילם, אני מצטרך. אבל שאם מישהו מאיתנו ישתמש, שיר תתחיל להוריד אותנו. אני לא אכנס לזה כרגע, אבל טרו פולימורף כמה שהוא מגניב, ובגלל שהוא לחש דרגת אש, אני לא אגיד לכם שמגבלות לגבי דרגת הלחש, אבל הוא עדיין מוגבל בדרגה שלכם. זאת אומרת, אתם לא יכולים לעבור CR שעוברת שלכם. כן, זה גם כתוב בלחש. כן. אני מסתכל על הטאטו שאמרת, הצעת. מה? אני לא מוצא את זה כל כך, כאילו, רק רזיסטנס לאלמנטים. יש לך את זה שעובד את ה-AC 18 לכל הצורות. anyway, בסוף הקרב עם מוירל, אחרי שבסוף הכנתם אותו, נעלתם את ניזנה כדי שלא תלך? לא, לא, שיר בוכה על הראש שנערף לה, בפצע הענק. מעולה, היא בכתה, חיכינו שעה, כולנו צחקנו. אבל רוס הטיל את הלחש המקבץ הראשים, רגע, אם נחים, אני אטיל ניזנה היט דייס, כי למה לא? מעולה, יאללה. אירן, אני החלפתי לספר ההוא. אוקיי. צריך לשמוע שה-AC שלי ירד ל-18. מה? איך הוא ירד? אני החלפתי. טוב, חבל. רגע, מה? איך זה עובד? החלפתי את ה... Bracers of Defense? Bracers of Defense? בספר. נכון, בטח שהוא אטומנט. אז יש לנו עוד Bracers of Defense שאנחנו לא משתמשים, השלישי נכון. אבל אני רוצה להשתמש בו בעתיד, אז אני לא רוצה למכור אותו. אני אגיד לך מה הבעיה עם Bracers of Defense, הוא אפילו מתנגד לשילדס, שזה מרגיז. כן, אין מה לעשות. טוב, אוקיי, אז אנחנו שעה עכשיו, אנחנו צריכים לחשוב רגע, אם אנחנו רוצים לעשות long rest כאן, אז קודם כל שאני זנת רגע. זהו, שאפשר להחשיב את ה... אנחנו אומרים נחים ויורחים. אפשר להחשיב את השורט רסט הזה בתור סוג של עשיתם ארוחת ערב, אז עכשיו 8 כזה? אוקיי.
יאללה. ניזנה אמרה שהיא הולכת, אמרנו שאנחנו נלך איתה. רגע, לפני שאנחנו הולכים איתה. חכו רגע, לפני שנלך איתה, בואו נחקור כאן את האזור לפני שאנשים אחרים יבואו ויחקרו אותו לפנינו. אין מה לעשות, נלך איתה. כן, נלך איתה ונלך. לא, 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 חכו רגע, יש כאן כל מיני אבל דברים מעניינים. אתה חכור את האלה הקסומים. את המעבדה שלו. אז שנגיד לניזנה ללכת לבד ונחזור אחר כך. אוקיי, אפשר תמיד גם להגיד לה ללכת לבד. זה לא שהיא בורחת, זה לא שהם בורחים. כן, מקסימי תעשה בעיה, זה רק משפחה אחת של דראו להרוג, זה בסדר. כן, אני יכולה ללכת? אם הם לא הצליחו לטפל בו ואנחנו הצלחנו לטפל בו, אני מאמין בנו. כן, ניזנה, את רשאית להיות חסרת תועלת במקום אחר. היא ככה, היא סוג של משתחווה לך, אבל יותר מדי רושם, כאילו בבוז כזה, ותודה רבה לך, עוד מעלתך, ומסתלקת משם. ושיר צפקת בקול גדול כשהיא עושה. אני... אברוס הולך רק טיפה לעקוב אחריה, לראות... כן, שלא גונבת לנו. נקודה שהיא לא אמורה להיכנס. אני אעשה לניזנה, ביי! היא הולכת פחות או יותר למקום בדרך שבה הגעתם. אוקיי, אני באמת גם הולך לשם לראות שהיא לא נוגעת בדברים אחרים, יש לה ידיים חטטניות זאתי. אמבריל, בואי, מה את מחכה לנו ידידתי? את רוצים להישאר פה ולהסתכל על דברים או ללכת, תסגרו... לא, אנחנו רוצים... יש עוד דברים קסומים באזור, אז אנחנו נגעת בהם. את המקום הזה של המעבדה סיימנו. כן, אבל אם את מפחדת מלהפחיד מלכודות, אז אל תגיעי בדברים קסומים. אני באה עם מלכודות, אתם תצילו אותי. אני מסתכל אחורה, לא, אתם באים כבר, קדימה. אוקיי, כאן אמרנו שאלה פשוט הכבישים כאלה מפסלים, נכון? זהו, עצרו רגע פה. בואו נראה, נסתכל רגע מה קיירו רואה, כי הוא רואה יותר טוב מכולם. אוקיי, סבבה. דבר ראשון, מיד לידכם, אני אזכיר לכם, יש פסל של... בגובה של 20 פיט של עכביש עצום, אבל הוא כולו, הוא מכוסה בכל מיני סמלים על הגוף שלו, ואז יש פה פסל של מה שנראה כמו כהנת אלפית אפלה מאוד מרשימה וגדולה, עם מה שנראה כמו עשרות מאות עכבישים על הזוחלים על הגוף שלה. זה פסל, ואתה רואה במשך, יש מה שנראה כמו שני מעמדים של מחתות בצורת הכביש, שבהם פוערות להבות סגולות, ופה אתה רואה מה שנראה כמו שלוש דמויות זורחות באור כזה כחלחל חיוור, ופונות לפני עוד איזה מה שנראה כמו מקדש. תזכיר לי, כי אני לא זוכר, הפסלים האלה נראים כאילו היו חיים והובנו, או נראים פסלים שיצרו? איזה? אלה של ידיה, של הכבישים ושל הכהנת. גלגל אינבסטיגיישן. או, מייס. יצאנו מפריז? כן. אוקיי, אז אתה רוצה לעשות זה באדוונטג' שאני אתן לך? כן, אני גם ככה רוצה את זה באדוונטג' אבל תודה. אוקיי, ברור. אתה רואה האדוונטג' שלי יותר טוב? נראה לך שזה פסלים, שזה סוג של מקדש קדוש לדראו, ו... זאת אומרת שהדראו יגיעו לפה עוד 10 דקות, אז... צריך למהר. תבזזו מהר, חבר'ה, תבזזו מהר. אוקיי, ערן שיר אומרת, מלודי, תעשי סיבוב פה, תראי אם את רואה משהו חי או זז. אוקיי. יש לה בליינד סייט של 90. כן, דבר שלא למה כל כך קטנה, תפסיקו לעשות את הקטנה. רגע, יש לה בליינד סייט, אוקיי. אוקיי. כשאתם מתקרבים, אתם יכולים לראות שאלו שתי, מה שנראה כמו שלוש, נשים, אבל הן חברות וקצת שקופות וזרחות באור כזה כחלחל בהיר לבנבן חיוור, והן שלושתן יושבות קוראות מול המקדש הזה, וחדי ההבחנה עם רניכם יכולים לשים לב שיש
קצת זוזה כשאתם מתקרבים, הן שמות לב אליכם, אבל לא, לא מאירות, לא מסתובבות לכיוונכם, לא מכירות בקיום שלכם, ואולי מלודי מתקרבת יותר, ואתם יכולים גם לשמוע אתם כשאתם מתקרבים שהן ממלמלות להן לכיוון המקדש. וכאן זה פשוט מקדש, אין אף אחד, אוקיי. זה מקדש? שיר מתקרבת ולסה לשמוע. זה מקדש עשוי מאבן אפורה, וזה נראה כמו בלוק של תלת מדי ריבועי של קורי הכביש על גבי במה מורמת, ומעליו יש פשוט הכביש כאילו יוצא מהקיר שככה פרצ'ינג מעל המקדש הזה. אתה מוצא פה דברים מעניינים, דלתות סודיות או תאים סודיים? אני הולכת לעשות להם פורקינג, לראות אם הם מגיבות לי. כאן נראה לי... טוב, בסדר, אני אתחיל לעבור על הקירות, לחפש מעברים סודיים. רגע אחד, יש שם גופה או שאני מדמיין? כששיר מתקרבת עד לשם, היא רואה, היא מתחילה להרגיש שהטמפרטורה צונחת. שיר אומרת, מרגיש כמו בבית, והיא מנסה להקשיב. קיירוס שם לב, בדרום, בפינה דרומית... בערבית של החדר, יש גופה. גופה נראית יחסית נמוכה, ולאדם יש מה שנראה כמו גרזן. אתה הולך לבדוק יותר מקרוב? כן, אני בוחן מקרוב את הגופה, ואם יש עליה דברים. יש לה גרייט אקס, היא לבושה בשריון פרוות, והפרצוף שלה תקוע בהבעת אימה. וזה נראה כמו גמד. שריון פרוות, מה זה? זה כל כך חלש שזה אפילו לא נמצא בציוד הרגיל. מי ירצה שריון שעשוי מפרווה? האם איזה שפות שיר דוברת? שיר דוברת, אני אשלוח את זה שוב או לומר לך בעל פי? אתה יכול להגיד לי. סלסטיאל קומון, אלביש ואנדר קומון. אוקיי, זה תפילות באלפית להלל את לולף. אוקיי, אז שיר אומרת לכם, נראה לי אלה כהנות. אני הולכת לנסות לראות אם הן יכולות להגיב לי. אז מחמיר נוסף אתם רוצים לבדוק? לפני זה כדאי שתדעי שיש גופה של גמד שנמצאת שם. מה שמידנייט מוצאת בצפון זה עוד גופה שנראית כמו של זד, לבוש שריון אורות, ומחזיק עדיין בכל הכוח חרב קצרה, ו... כל הגופה אפורה, נמקה, מצומקת, כאילו שבוי ממנה את הכוח חיים. כל הגופות האלו הם, ושתי הגופות האלו נראות לא נורא טריות, אבל לא כל כך רכובות. מידנייט קורעת ברך, תופסת את הזד בקרניים, מעמידה אותו, כי מראש, כי זה גובה מאוד מאוד נמוך, וכן, איך אתה הגעת לפה? ואז נפלת לי עם קלריק ומדילה ספיק וידד. ממש. אוקיי, אתם רוצים לאסוף את הגופות לבור כדי שאני אנסה לעשות להן פוקינג? אפשר, אני... תן לי רגע להסתכל על האזור לפני שאנחנו נכניס את הגופות. מידנייט ברוב טאק צועקת, קיירו, בן דוד שלך פה! בתגובה לזה, האלפית הצפונית יותר מסתובבת ככה לכיוון מידנייט ועושה למין כזה שש בכוח ובהתרסה וחוזרת לתפילה שלה. איך הם מתעלמות מזה שיש בגופה? הם דראו או אלף? אלף. אוקיי. אוקיי. אז הם קשה לראות במצב שלהם כרגע? אוקיי. עם האור אנחנו... הנה, אני קרוב נראה לי מספיק, אני רואה אותה עם האור. הם נראות לך, בוא נמצא איזה רגע, ככה. רק קורות על הרצפה ומתפללות למקדש. אוקיי, חברים, סיימתם? אני ממש רוצה לראות אם יכול עם מין באמת נמצאות כאן ואפשר לגעת בהן או לא, והיא ככה עם האצבע נהד אחת מהן. חכי עם זה רגע, שיר. לא יהיה מתאים לרוחות רפאים סתם. אגב...
אנחנו צריכים להשמיד אותן שהן ישוחררו. אני די בטוחה שהדראו לא... הן רוחות לפעמים של כהנות. אני די בטוחה שהן נמצאות בדיוק איפה שהן רוצות להיות. ושיר, אם את רוצה... זה לא בסדר למצוא כאן. שיר, אם את רוצה שנשחרר רוחות רפאים, לפחות תני לנו לילה לישון על זה, אוקיי? נשארנו למלחמה די קשה, ואבריל יכול מאוד להיות שמתעלמות מהגופות, כי הם אלה שהפכו אותם לגופות. אז כן, זה מה שאני אומר להם, ואני בוחן את הפסל הזה של הכביש, לראות איך הוא יוצר אור, אם זה סתם קצם לייט רגיל, מה זה בדיוק? לא, יש להבות סגולות בוערות במחתה שמוחזקת 15 פיט מעל הרצפה. אוקיי, אז אני מנסה להבין מה גורם להם להיות סגולות, האם זה סוג של קסם, זה סוג של... סתם שמו שאתם צבע מאכל סגול, אני יודע. לא, לא, זה ברום. הוסיפו לאש ברום והם סגולות עכשיו. זה לא טיפה מספסיקה. הטיפלינג מחזיק משהו נכון באימה. הוא מחזיק חרב קצרה. אני לוקח לו את החרב. אני אומר, יש גם... אברוס ניגש לזה ככה, זה... נסה לשחרר את החרב, ודורש שמעד מחזיקה אותו חזק חזק, אז כזה... אתה צריך קצת לשבור את האצבעות שלו כדי לשחרר את החרב? מינה היא תופסת את היד, לוחצת בכף היד פה, זה פה, ופשוט משחררת את הגיד? אבריל, את מכירה את הגמד שקייפה מצא? לא, אני לא מכירה אותו, אבל זה מאוד עצוב לראות פה... גם עדים מתים, ואת הרוחות האלה שפשוט מתעלמות מהם. הרגו אותם. שיר, אני... אני רוצה רגע, אני רוצה שאבריל תגלגל רליג'ן. אוקיי, בזמן הזה, נדנה, את אומרת, זה שאבריל היא גמד, זה לא אומר שהיא תכיר את כל הגמדים. זה פשוט גמדים. אמרה זאת שקרה... אבל היא אמרה שהגמדים של... מקום הזה זה משפחה שלה, לא? אוקיי, בהנחה ואבריל ראתה את הבעת אימה על הגופה מדרום ואת הנמק של הגופה מצפון, את די בטוחה שהם לא התעלמו מהם. כן, כאילו אמר שכנראה הם הרגו. אני מחפש מטבעות, מגילות, אבני חן, דברים על הצד. וואו, הרגע שיש לי... אוקיי. בוא נגלגל על זה כזה נחמד. אתה מוצא 7 copper pieces, 5 silver pieces ו-5 electrum pieces. 7, 7 ו-7? כן. ו... אוקיי. אתה מוצא בקבוקון כזה סגול עמוק. אני פותח ומריח אותו. יש לי אלכימי. הוא מריח סוג של חמוץ מתוק. רגע, ועל הגמד לא היה כלום? אתה בדקת? כן, אמרתי, אני בודק על הגמד מה יש לו, ואמרת לי שיש לו רק גרזן דודני או משהו. אמרת מה יהיה שם, זה מה שיהיה שם, לא מרצת לחפש עליו. אמרתי, אני בודק עליו. טוב, אז אני הולך עוד פעם ואני בודק עליו. אתה מוצא 11 copper pieces, 6 silver pieces ו-1 electrum pieces. עוד פעם, 11 copper. או, תודה. תביא לי גם את הגרזן. 20 באלכימי. באינטליג'נס סייב? זה פרופישנסי פלוס איזה, אז כן. לא ראית דבר כזה בחיים. גול. עברו! מנטל קונקשן, שאתם מתחזקים... אתה יכול פשוט לדבר איתי במחשבה! אתם מתחזקים כל שעה? את עדיין צועקת פרוס במחשבה, אבל כזה... אוקיי, והיה עוד משהו עליו? שיקויים, מגילות? לא. כלום. ערן, מה לכתוב על השיקוי כדי שאני אדע לשאול אותך אחר כך? זו שאלה טובה, אני מגלגל לשיקויים אקראיים, אני חושב איך לשמור אותם. אז בוא שיקוי מחדר. לא, זה לא רלוונטי, אני מגלגל אותם באקראי. אז פשוט תיתן לנו מה זה יותר. פשוט תזכירו לי הפעם הבאה שאתם מזהים אותו. אוקיי, רק תעשו זה בהקדם. אוקיי, שיר אומרת לכם, חברים, אני לא יכול להשאיר כאן רוחות רפאים, אז
אני רוצה לסיים אותה לפני שהדראו מגיעים, אז אתם מסיים לי? יש לך אנרגיה למיקרוגל? כן. אני יכול לעשות. רגע, רגע, אתם בטוחים שרוחות רפאים עוצרות בוול שלכם? בוול כן, לא דרך הרצפה. אני יכול לעשות כיפה. אתה צריך עיגול שלם. יש לך מספיק משטחים. כן, אני יכול לעשות עיגול. כי אם לא היא תעבור דרך הרצפה ותעלה לך בצד השני וזהו. רגע, תן לי שנייה לעשות חישוב. מידנייט שואלת את שיר, את בטוחה שאת לא רוצה לשאול אותם קודם לפני שאת מסלקת אותם מהקיום הזה? אני רוצה שתהיו מופלים לפני שאני שואלת, אני פשוט די בטוחה שדראו לא יבקשו דברים שאני רוצה לעשות. אני חושבת שהדראו לא יפריע להם ששני כהנות מתפללות לאלה שלהם, במקדש שלהם. זה כאילו די עובד. אם אני הייתי כהנת של איזה אלה ורוצה להעביר את הנצח שלי בלהתפלל, זה מה שהייתי עושה לעצמי. אז את מבינה, כנראה זה לא היה עוזר לשחרר אותן, כי אי אפשר לספק אותן. סליחה, אני כן אגיד שלפי מה ששיר שמעת, הן מנסות לרצות את לול, הן מתנצלות על הגאווה שלהן ועל מה שהן עשו כדי לפגוע בה בחיים שלהן. טוב, שיר תרחף בגובה הרצפה ופשוט תשאל ו... שנייה לראות, אני יכול לתפוס שתיים מהם. נפלא, ותשאל באנדר קומנט הקרובה אליה, את צריכה עזרה ולעבור הלאה? היא מיד מסתובבת אלייך כזה, וחוזרת לתפילה. צריכה עזרה ולעבור הלאה? שהיא שואלת ביותר שקט. והיא מתעלמת ממך. ואז שואלת, זה לא פועל. טוב, תעזור לה. אברוס, תגיד מתי אתה מתחיל, נשים את המיקרוגל, ו... אבריל רוצה לעמוד ליד האחת שלא נתפסת, שתהי מוכנה להקות בה. תנו לי שנייה. וזה אבריל, אחד מהקרובות המיותרים שקורים כשאת מכניסה את עצמך לקבוצה שלנו, ברכותיי. למה קרובות מיותרים? זה... הן לא מציקות לנו, מה אכפת לנו שהן פה מתפרות? אוקיי, אבריל, אני אסביר לך. אני עובדת בשביל מרכת האורבים, בין רוחות רפאים, זאת אומרת, בין מקיבות למה שקורה סביבם, כשהן כנראה אינטליגנטיות. ולאב נתיב אינטליגנטים יש נשמה שגנובה ואמורה לעבור בנהר ובמסלול כמו כל הנשמות. וזה לא בסדר, וזה פוגע בדומיין של המלכה שלי, אז אני צריכה לטפל בזה. רגע אחד, אבל שיר, הן נראות כמו כהנות של האלה הספציפית הזאת, אז הן לא תחת השכחה של האלה. אוקיי, קיירו, קיירו. לא, לא, לא. כולם עוברים דרך מלכת האורבים. אם אתה הולך לניין אלס, אתה הולך לסלסטיה, אתה הולך למקומות מוזרים שאף אחד לא יודע מה הם, כי אין מושג משאר הנתיבים שיש. אתה עובר דרך המסלול שעובר אצלנו. שמות עוברות דרך מלכת האורבים קודם ואז למקום הבא שלהן. אוקיי, אבל אולי זה המקום הבא שלהן. לא. מי אמר לך? אולי הן לא רוצות להמשיך למקום הבא שלהן. יש עולם או... לשיר לא אכפת מה הן רוצות ומה הן לא... קיירו, השיר ברא לך את הלשון את הסמל של קטורים. אתה רואה את הסמל הזה? תפסיק כבר להוביד על... זה אומר שאני יודעת שכאן זה לא המקום הנכון. כמו שאת רואה, היא משוגעת, אבל אנחנו צריכים לזרום עם השיגעון שלה, מסתבר. אני מסכים, אבל כן, זה המקום שלהם, הן צריכות לעבור למקום הבא. טוב, בסדר. אני מבין, זה כמו שאני אגיד לך, אני לא רוצה ללכת, בגלל זה נשארתי פה. אני לא יודע מה יותר גרוע. קיירו, זה כאילו, תגיד, הנקרומנסר הזה הוא אדם נחמד, אולי לא נהרוג אותו, ואף אחד יגיד לך לא. אני לא יודע מה יותר גרוע, מרדר הובוז או מרדר הובוז עם סיבה טובה למה שהם עושים? לא, לא, תראה, זה מרדר הובוז, זה כאוטיק, ואז יש לך קרוסיידרס, שזה איבל. העניין שברגע שסיבה זה לא מרדר הובוז.
תראו, מה שאני עוד אומר לכם... שיר, יהיה אכפת לכם לפעות נתחיל את הקרב הזה מחר? לא, הדראום הגיעו אותי כאן, אלה כבר אינות שלך, לא, הדראום יעשו אותנו. הם הגיעו לפה עוד מעט. אבל מי אמר לכם שהדראו לא ירצו אולי? קיירו, קיירו. מידנייט יושבת ישיבה מזרחית, שולפת ספר, ומסתכלת עליו, וכזה, נופ, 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 תוך כדי היא מדברת כאן. אני יכולה לזמן אלמנטיאל שיתעסק, אבל אף אחד מהם לא פוגע בדבר הזה. נופ. נופ. טוב, בסדר, בסדר. שפרד, אז אם כן היו פוגעים. טוב, יאללה, אוקיי, בואו תתחילו לעשות את השטויות שלכם. אבריל, תתכונני לפעול. אני לא חושבת שאני יכולה לתקוף אותה, אבל אולי אני אנסה להזיז אותה שלישית כדי שתיכנס לטווח. יש לך חפץ קסום. זה פוגע בכוחות? אם הנשק שלך הוא קסום, אבריל, אז הנשק שלך אמור לפגוע ברוחות, לא. למישהו מכן יש סיכל אוף מג'יק? רגע אחד, אבריל, אף פעם לא נלחמת בעל מתים, את רוצה להגיד לי? אם שאני יכולה להבין, אוי. לנשקים קסומים יש קסם, וקסם פוגע ברוחות. ברוחות. כן. טוב, אני עומדת ליד אחת, איזו מהן אתם רוצים שאני... הנה, אחת התחתונה. כן, אני גם אעמוד פה איתך. טוב, אני אעמוד. סבור, יאללה, תפסיפה אחרות. אוקיי. יאללה, אברוס, כן אתה. מלכת הרובים, עזרי לי. זזה ליד עמוד, מתיישבת בישיבה מזרחית וממשיכה בספר. גרגילו אינישטיב, גרגילו אינישטיב. רול פור אינישטיב. How do you want to do this? לא נראה לי שיש לנו פה סיכוי לעשות סופרייז. ברור שיש לנו, הן מתפוללות, הדעה שלהן מוסחת. הן לא מתכוננות שיתינו להן גול שעושה להן נזק. לא, הן די מתעלמות מאיתן, אז אני פה אומר ש... זה לא אומר שהן לא שם... אני בטוחה שהיא חושבת שאני עומדת שם כדי להתפלל איתה, הייתי מופתעת. אני מאוד מופתעת, תעשה סופרייז! יואל, תבדוק אם העכבר שלך לא דפוק, כי זה מה שקרה לי פעם אחת. הצ'ק היחיד שהוא אוטומטית עושה את זה. כל ה-abilities... אז יכול להיות שזה פשוט בעיה בצ'ק של האדוונטג' שהוא לא קולט... יואל, חלק, תסתכל על כל מה שאתה לוחץ, מניע את העכבר, מופיע לך עם סימן אדום של... סימן כחול... אדום של קובייה? כן. אם אתה לוחץ עליו זה מגלגל ישר בלי להיות צריך לוחץ בצד ימין. אוקיי, אז עכשיו הוא עשה את זה, בסדר. כן. אוקיי. אפילו אתה לא צריך לשנות את האינישטיב שלך, כי 16 ו-15 ישים אותך באותו נקודה. אלה הם צבא על מתים רוחות מהרצפה ו... רגע, אני רוצה... לא נכון לצבא שלם של על מתים. לא, אני דוגמה הייתי עושה שהגולים ממשיכים לצאת עד שמויר על מת. לא, הוא אומר על מת, זה אומר שזהו, הם עכשיו... תכלס, הוא ארגן עצמו צבא קטן של אלמתים, אבל הוא לא פשוט ממציא אותם על הרגע, זה כבר לא הגיוני מבחינתי. קיירו, מה אתה עושה? אוקיי, אני עושה רדי אקשן אחרי שאברוס עושה משהו, אחרי שאברוס פועל, לאלדריץ' בלאסט את הגול, את הרוח הזאת יותר נכון. אוקיי. אתם רואים את השמות שלהם? לא. אז בואו נסמן לכם אותם. לרוחות האלה יש שמות ספציפיים? כאילו אנחנו רואים... לא, יואל, אם יש להם שמות ספציפיים זו סיבה יותר טובה להשאיר להרוג אותם. קוראים להם רוח אחת, רוח שתיים. זה מעלה את רמת האינטליגנציה שלהם. זאתי... איך קראו לשלושת הברווזים האלה? איך שיר יודעת מה השמות שלהם? אני רוצה לדעת. אוקיי, אז אחרי אברוס אתה יורה על מספר 3. נכון. אוקיי. אברוס. אברוס מכין וול אוף פורס אחרי ששיר מטילה את ה... זה לא משנה, לפעמים אפשר להטיל בתוך זה. אפשר להטיל בתוך זה? סיכמנו שכן. זה לא הגדרנו את זה שזה פול קארו וצריך לתת לך ראשון? לא, נראה לי אפשר להטיל בתוך זה. אם אפשר להטיל מבפנים החוצה, אין סיבה שאי אפשר להטיל מבחוץ לבפנים. לא הבן? שוב? לחש, כמו
סיקנינג רדיאנס, שהבקור שלו זה... אתה בוחר נקודת מרכז, אפשר להטיל לתוך וול אוף פורס, לא? אם הוא לא דורש ליין אוף אפקט. טכנית הכל דורש ליין אוף אפקט. לא, זאת אומרת שיש דברים, אוקיי, למשל פיירבול, תוך איך שפיירבול מתואר, אתה סוג של יורק קרן או ספארק כזה שעובר את המרחק ומתפוצץ. אבל דברים כמו, דברים כמו סקרד פליים פשוט יורד מהשמיים במקום שבו אתה רוצה. כי לדוגמה סיקנס מתפשט מנקודה שאתה בוחר, זה כן יפעל בפנים. אוקיי, אז זה דורש ליין אוף סייט, לא ליין אוף אפקט. אוקיי, אז כן, אז זה בסדר. איפה אתה שם את הכדור? במרחק 10 פיט, רגע שנייה, בגודל 10 פיט, אז זה צריך להיות משהו כזה. זה נראה לי פחות. לא, זה... רגע? כן. זה אתה נורא. זה אתה נורא. כתוב 10 פוט דום, לא? דום, יש דום ויש יותר. רגע. לא, דום וספיר. ספיר זה מה שאני מחפש. ספיר זה שלם ודום זה חלק. כן, אבל הם על הרצפה, אם אתה עושה ספיר אתה תופס אולי 10 על הסופית על הרצפה. אני... לא, כתוב אם יצור נפתח על ידי הקיר. כן, אבל אם הוא טיל דום, אז אם הוא טיל דום הוא יכול לתפוס דיאמטר של 10 פיט על הרצפה. אם הוא טיל כדור, אז השטח שבו הוא פוגע ברצפה קטן יותר. דום הם יכולות לברוח דרך הרצפה. דרך הרצפה, הם אין קופוריאל, הוא פשוט עושה. אתה לא יכול, אם אתה עושה דום אתה יכול לתפוס שניים, אתה עושה ספיר אתה יכול לתפוס רק אחת. למה? זה כאילו יש פה מרחק של... כן, אבל יש את הקשת, הקשת יותר קטנה. תחשוב על זה שאתה שם את הכדור ככה, תאר לעצמך שפה זה הרצפה, אז זה, תכלס, זה האזור שאתה תופס, באמת, על הרצפה. רגע, שנייה. אוקיי. כן, אבל ערן, אבל הקובייה הזו והקובייה הזו, זה קובייה שהקיר חותף דרך המרכז שלה, לא? לא, לא מספיק. לא מספיק. אוקיי, סבבה. אתה עדיין רוצה לעשות רול אוף פורס, אתה יכול לבטל. אוקיי, שנייה רגע, תן לי לראות. הרי זה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עוד שתיים למעלה ועוד שתיים למטה, אני עדיין חוסם אותם. יש לך עשר, אתה צריך 11. למה 11? שתיים, אחד, עשיתי שש עכשיו. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שבע. אוקיי, כן, זה יעבוד, סליחה. כן, זה תן בית תנפות, סליחה. כן, אתה יכול. זה מה שאתה עושה. אוקיי. קיירו עושה משהו בהקשר הזה? רק שטכנית, זה חייב להיות המשכי, אז זה צריך להיות למטה כל צד אם אני... מה צריך להיות למטה? whatever. זה המשכי. צריך להיות ככה כזה. ערן, יש לי שאלה רגע בנוגע לספיר הזה, רק אולי זה יכול לתת לאברוס איזשהו רעיון. הוא לא יכול להטיל ספיר שחצי מהכדור כאילו נמצא פשוט מתחת לאדמה? לא. הדבר הזה הוא עדיין תוצר פיזי, הוא קיים פיזית בעולם. הוא קיים פיזית גם במישור האסטרלי, אבל זה לא קשור. במישור האסטרלי, אבל זה לא קשור. אוקיי, אז הוא לא יכול להטיל רק חצי ממנו למעלה וחצי באדמה. לא. טוב. בסדר, אז אחרי שהוא עשה את זה, יאללה, שני אלדריד... רגע, תורי? כן. אתה לקחת חלקית לאקשן. מה עושה... מה עושה... לא עובר לך. אתה ב-25. נכון. אוקיי. בסוף תור אברוס, הבנשי הזאת, אתה רואה אותו ככה, דרך הקיר הבלתי נראה, אתה רואה ככה מהבהבת כאילו שבאג בווידאו, והיא נעלמת. אוי לא. ומופיעה לידך ופורקת את כל הריאות שהיא צברה במשך איזה 100 שנה לתוך האוזן שלך. Oh no, they are banshees. כן, לא, אי אפשר לחכות עד הערב, בואו נמות כאן.
וזה כולנו. זה נראה לי כולם. חוץ מקיירו. או. מה? 21. אברוס is down. שיר חוטף את 21. מה אני צריכה לזרוק? Wisdom save. Oh no. אז הקיר גם נעלם. כן. בבקשה. יפה, שלוש בנשיס. איזה יופי. אבריל גם עוברת, חוטפת רק 21, ומידנט גם עוברת, חוטפת רק 21. מה אני צריכה להתעסק איתן? באמת? שיר. איזה הפתעה. שיר ואברוס, שניהם אשמים, שניהם רצים. זה היה תור של מספר אחד, תור אבריל. אנחנו לא חייבים, את חייבת. טוב, אני מדליקה את החרב שלי, ותקפת ברקלס, אז אני לא עושה ראץ'. אם יש זמן להיות רקלס, זה הזמן. כן, אם אני לא אהיה רקלס, אז הם יורידו אותי. כן, באופן עקרוני אני כבר חושב שאנחנו רקלס. קווייט רקלס. התחלנו ככה. לגמרי. הופה, 26. 26 פוגע, ואת רואה שאת פשוט מעבירה דרכה את החרב, אתה רואה, אפשר לראות בסלו מושן פשוט את החרב עולה באש, אש ככה ניטזת מהשובל שלה, פשוט עוברת דרך הרוח הזאת, קצת מפריעה לאקטופלזמה, לא עושה הרבה יותר מזה. או נו. וזה כשזה קסום. טוב, יש לי עוד התקפה. זהו, זה נשק קסום, כן, אתה זוכר, רן? מעולה. טוב, אני הולך להבריח אותנו מכאן. I'm useless here. טוב, זהו. כן, אני צריכה לגלגל די 100 בשביל לראות אם את עושה משהו. הרוח הזאת פשוט באה מסתכלת ישירות לאבריל, ישירות לעיניים, ואני חושב שאבריל נזכרת בכל הסיוטים הכי... למה הוא עושה לי זה? זה לא מה שהוא אמור לעשות. מיה, תנו לי רגע לתקן את הדבר הזה. אוקיי, בוא נבנה את כל הדבר הזה מחדש. לא הבנתי למה אברוס נפל לרצפה. לאפס הנופל? כן. זה היה הצרכה של הבנשי. זה הבנשי וייל. אז שלחת הוריפיינג ויסג'. לא, רגע? מיה. כן, אתה הוריפיינג ויסג'. אוקיי, אז יכול להיות שזה משהו לא נכון, אז תן לי רגע לבנות את הדבר הזה מחדש, כי משום מה זה נדפק לי. זהו, זה היה לי כזה, רגע, קראתי עד הסוף. רגע, זה כאן, זה כאן. ואז זה פה. זה, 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 אוקיי, עכשיו זה אמור לעבוד, מה שהבנצ'י הראשונה עשתה זה את זה, אבל בסדר, אני אקח את הנזק שכבר עשינו, ומה שהיא עושה לאבריל זה את זה. אז אבריל, wisdom save. כן. לא wisdom save. אתה צודק, כולם תגלגלו מחדש, תחזירו את מה שלקחתם ותעשו את זה מחדש. לא, אני בצדק עם wisdom save, באמת. לא, הוא צודק. constitution. אני עשיתי את זה לא נכון. זה טוב גם... 17 בקובייה. כן. תחזירו את ה-21, תגלגלו את ה-constitution save. סורי, אבל... מה שזה היה. אוקיי, אברוס נופל, מידנייט נופלת. שיר נופלת. רגע, זה נופל לכמה? זה נופל לאפס? אפס. אפס. רגע. אבריל... השאלה היא רן, האם זה נחשב שלקחתי נזק עכשיו? לא. לא. אז זה אומר שיש לי קריז בסייב עם DC 5. למה קריזמה? מה? Strength of the Grain. When damage reduces you. לא, זה לא היה damage. You are dropped to zero hit points. סבבה.
אברוס, ראית מה עשית? שמחתי לעזור, אני סורי, זה קונסטיטושן. רגע, אני לא 30 פיט ממנה. גם את רילו. 30 זה אמור להיות? כתוב 30. אוקיי. אז לא משנה. מה פתאום אתה עובר עד לזרוק? אוקיי, אז... אוקיי, אז לא משנה. אז שיר בסדר, אבל מי נתן לה רספר? אבל שיר ואבריל וגם קיירו תצילו נגד ה-Horrifying Visage. 60 פיט, אה? רגע, ה-Horrifying Visage לא אמור לגלגל נזק. רגע, מי זרק את ה-Horrifying Visage? בבנשי. 2 או 3? איזה מן? 3. וואי, זה בדיוק 60. God damn it. ה-Horrifying Visage לא אמור להיות התקפה, אני לא יודע למה הוא עושה זה ככה. אוקיי, אני צריך לזרוק מה. אז הוא לא עושה נזק? לא, הוא לא עושה נזק, זה גם לא... למה עושה... למה כתוב שם סייקיק? לא כתוב שם נזק על הדבר הזה בכלל. אוקיי, רגע, אני עושה וויזדום. וויזדום סייב. אין, אני מסמן את זה לפייטינג. לא, אני הלכתי להביא לי אוכל. דיבר להביא את שניכם עוד רגע. אוקיי, שיר פרייטנד, קיירו בסדר, אבריל פרייטנד. כן, טוב, זה הזמן להתקפל חברים. תוכנית נסיגה. זה. כן. אתם חייבים להילחם עם בנצ'יס. מידנייט, לא, מידנייט זה סיבה, זהו. You don't do death saves. שיר. טוב, בסדר, מישהו סוחב את פורשן? בואו נראה. יש לי פוישן אוף גרייטר. יש לך שלון? יש. אני חושתי בטוח שאמור להפיכה. אז עזוב, לא משנה. קיר, תעוף לכאן. כן, יש לי פוישן אוף הילינג, יש לי אחד. שאלה, אתה מעדיף את זה או 10 HP? אז בואו נשמור את השיפוי ושיר אפה לשם, נשתמש על אברוס ב-Healing End, 10 HP. אוקיי. באקשן, ובתור בונוס אקשן, היא תזרוק Weaken, Seeken Ingredients. בואו נסדר את העיגול. בואו נסדר את העיגול. כן! נראה לי טוב. בסוף תורה של שיר. גם אתם רואים את הבנשי הזאת כזה גם. והיא נעלמת מכאן. אופס, זה הדבר לא נכון. זה, תחזיר לפה, אבל send back כדי שאני יכול לקחת בדברים. פשוט נעלמת, מופיעה פה ליד מלודי. שכחת רק לזרוק קונסייט, אבל כן. היא לא עושה קונסייט. היא בסוף... שאלה תורה היה. כן, אבל בסוף תורך היא... ונעלמת. בתורה היא שולחת היד הקפואה והדוחה שלה לכיוון מלודי. 10. אופי. 10 לא פוגע אני מניח. כן, הוא גם מניח. קיירו. הולי שנפס. אגב, תגיד רגע, כי לא ראיתי את זה כתוב, אבל בדרך כלל ההצלות מהסוג הזה, אם הצלחת פעם אחת, אז אתה לא... אז אתה כאילו חסין לזה, לא? או משהו כזה. נגד ה-Horrifying Visage, you are immune to 24 hours. אה. זה כתוב שם. ונגד ה... נגד ה-Whale? לא. ה-Whale? לא. או. אוקיי. נה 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 טוב, אני בבעיה. וואט מן. אוקיי, חכה רגע, אני רוצה לבדוק משהו עם קסם, סורי שאני לוקח רגע את הזמן. אוקיי. זה פשוט כרגע, אתה יודע, כרגע זה משהו קריטי לדעת. היו חייבים להילחם לי את הטמבלים האלה. הייתי חייב. יס! הכל בסדר.
אין. כן, היינו חייבים. תכלס, מגיע לכם למות שם. שחר, כמה קרבות קיירות? שלא היה צריך, תגיד לי. אני זוכר, מסכים. לא, לא עם שלושה בנשיס. טוב, 120 פוט, לא רגע. עד, אתה באמת מצפה שעד משהו יהיה כזה, אה, כן, בוא ניתן להם להמשיך וניתן לדראו לבוא ו... אל בנשמות המסכנות האלה. Just let them be undead in peace. אני חושב שאין לי פלרבון. הנשמות הן לא כל כך מסכנות, אבל כן. אוקיי. Just let them undead in peace. אוקיי, אני זז חמישי. אוקיי, אני מעביר ככה ל... מי עדיין חי? אני עדיין עומדת. כל מישהו לא מידנייט. אוקיי, קיצר אני אומר לכם, טוב אנחנו נסוגים, אני עוזר לכם לסגת ואנחנו יוצאים מכאן. לא. אוקיי, אז תשארי כאן ותמות. כן. אוקיי. טוב. אני זז 50 פיט לכאן. אז אני זוז לכאן 50 פיט. סורי. רגע, כאן. זה בסדר, אני רק רוצה לוודא משהו. אוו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 ו
ואני אטיל, אוקיי, אני אומר לכם, אם אתם לא רוצים לפחות ליפול, אז תבואו רגע לאיפה שאני נמצא. אני אומר, ו... אפשר בבקשה רדיוס של 20 פיט רדיוס ספיר, בבקשה? יש את הפיירבול, תמשוך את הפיירבול פשוט. אוקיי, פיירבול, מעולה, חכו רגע. זה עשר. פיירבול. אוקיי, או, מעולה, מעולה. ואני עושה ככה, ורגע, אולי, האם אני יכול, אם אני לוקח אותו כאן, האם זה נחשב שאני נמצא ברדיוס הזה? כן. מעולה, אני מטיל עם הטבעת סיילנס. אוקיי. אוקיי. כן, ואני פשוט אומר את אנטיקרי הסיילנס שלא יוכלו להפיל אותנו שוב כאן. טוב, אני אוריד את זה מהטבעת. זה היה מובמנט, אקשן, ואני לא מאמין שיש לי עוד בונוס אקשן. אז... למה יש תקשורת שלנו לא קונצנטריישן? מה זה? לא, לא, לא. בסוף תורך גם הבנשי השנייה, השלישית, הנעלמת, מופיע מאחורי הבריל. פרברוס. טוב. time to fall. אוקיי, אברוס קם. You are very nice. ציפיתי שזה יעצור אתכם, אבל זה לא. כי אתם אוהבים תמיד מלאה באפתו. תזכור שאתה עכשיו באזור ש... הכי מרשים את כל הסיפור הזה, זה שאירן פעמיים עושה לכם זה קונטרה של פאקינג בנג'י, אם לא הבנתם את זה עדיין. זה יש שם, זה כזה, אל תפריעו לנו, אנחנו מתפללות פה בשקט, ואז... אני מזכיר לך שאתה באזור של סיילנס, נכון, אגב, זה לא... למה סיילנס הוא אילוז'ן? כי הוא גורם לך לחשוב שאתה בשקט. אברוס מתחיל לרקוד. אוקיי, אז אתה 18 בדרך כלל, אם אתה רוקד זה מעלה אותך ל-22 והשילד מעלה אותך ל-27. כן. הבנתי, אוקיי. סבבה, ויוצא לשנייה מהטווח שלה, אז היא מוזמנת להטיל. כן, כן, היא תעשה לך, דבר שאני אשלח את הדבר הזה אחורה, כדי שאני יכול לראות מה אני עושה. היא תעשה לך corrupting touch. היא הולכת להשחית אותך. וואו, 27! נפלתי. מה אתה יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? איזה דרונקין? יפ! היא מגלגלת 27! אברוס is now dying. אבל בתורה, שלח לי בבקשה את סיכנינג ריידינס שוב. כי זה מאוד מצמיד אותי שהם לא נשארות שם בפנים.
היא ספציפית, לא. אוקיי. When they start, constitution save or take damage. Radiant damage, אוקיי. Con save. Yep. 20 radiant. אתה רואה אותה ככה, אבל היא לא זוהרת, ואתה לא רואה שזה מפריע לה לנוע בשום צורה. היא לא זורמת, זה מזל. טוב. היא לא זורמת עם הדבר הזה. היא באה לפה ועושה לשיר Corrupting Touch. עכשיו מגגת נמוך. בשיר זה הזו שיש לה רזיסטנס לנקרוטיק. אבריל. אוקיי, מה זה אומר שאני פרייטן? זה אומר שאת מתקיפה בחיסרון כל עוד מושא הפחד שלך נמצא בטווח ראייה. שאת לא יכולה לצאת אליי, סתם. וזה אומר שאת לא יכולה... את לא יכולה להתקרב, כן, למי שאת מפחדת. זהו. תחליט לעצום עיניים יעזור. זהו, אני אגיד לך... תבדקים ביכולות ברברי שלך, אין לך משהו שאומר I don't care about fighting. אני לא טועה, רייג' יעשה את זה. כן, רגע מסוים. אני די בטוח בזה רק בזרקר? רק בזרקר? כן. Charm and can be frightened. אבל אם כבר frightened, זה לא יעצור אותה. לא. לא, אבל את לא בזרקר, את בר. נכון, אתה אותם, את לא בזרקר, אין לך את היכולת הזאת. כן. Just rage. סטארט אטאקי. רגע, ממי מפחדת? משלוש? כן, היא לא יכולה להתקרב אליה. אבל במי ליטה? כאילו, זה לא מפריע. אוקיי, אז אני בעצם אומר לך, אני מציע שתתקדמי אלינו לאזור שלנו כאן, גם יש שקט וגם אנחנו יכולים לברוח מכאן במהירות. אז אני מציע לך לבוא אלינו. עשיתי תהליך מאוד מורכב, כי אני צריכה להוציא את המטאטא שלי בשביל להיות מספיק מהירה כדי להגיע אליכם. עקרוני הוא סוג של תמיד איתך לידך, אבל לא יודע. לא בהכרח. זהו, כי זה... אוקיי. החלק המעניין עם Broom of Flying זה שצריך עדיין להיות מסוגלים להשתמש בו. רגע, כמה נקודות... כמה HP יש לי, אבריל? 18. רגע, לא. זה AC. לא, לא היה שום נזק? לא, עדיין לא היה נזק. Okay. כאילו היה את זה שגלגלנו היה. בטעות ויסדום ואז חסרתי והשנייה okay, שגלגלנו לא היה. אוקיי, okay. אז הטעות שלי. למשל אבריל יש לה AC 18 כי היא מחזיקה מגן. אם היא מחזיקה מגן וחרב, היא לא יכולה להשתמש בברום. אתה רוצה להגיד לי שהמטטה לא מורכב לה לחרב? לא, הוא לא. אוקיי. Okay. אם הייתי מניפה את החרב יחד עם המטאטה, כאילו פשוט הייתי מרביצה עם מטאטה לאויבים. מי שמשתמש במטאטה חייב להחזיק במשהו. אין לי שבא שתעשו שני אנשים, אבל מי שמאחורה גם צריך להחזיק מי שלפניו. לפחות עם יד אחת. אני מציע, תחזירי מגן, תוציאי מטאטה ופו, או שתשתמשי באקשן בשביל דש. אבל... את יכולה להחליט מה שאת רוצה, את יכולה גם להמשיך להתקוף, אני פשוט הצעתי כאן, כי כאן יש שקט. לשלוף... הדש יגרום לי להיות מהירה יותר, כאילו? כן, הדש ייתן לך עוד מהירות, אבל זה שדי שווה ערך ללהיות על המטאטה מבחינתך. לא, סליחה, יש לך יותר מהירות. זה יותר מהר מלהיות על המטאטה, אם אתה עושה דש. אבל דש זה בעצם מוותר על האקשן שלך. כן, זה לוקח אקשן. זה במקום אקשן. אבל... כמה ספיד יש לאבריל? 35. 35. אוקיי, את יכולה ממש להגיע... שטאפ, אז את רק צריכה לקוות שתעברי קונסייב. אם את רוצה לעבור מכאן. כן, ויש לך סיכוי לא רע... רייג' לא, זה עם קונסייבס. אוקיי, אבל את עדיין יכולה לא לוותר על אקשן, אז ברמה עקרונית, אם את רוצה לעשות את מה שאלה מציעה, את יכולה עדיין לתקוף עם אקשן, ואז לזוז בתור מובמנט. כן, זה פשוט יהיה... תחטפי חצי נזק. קונסייב זה, אם את עוברת את הקונסייב את לא חוטפת נזק מהלך של שיר. Decisions, decisions, decisions. ואני הולכת לזוז משם.
אני רואה שאני לא צריך לעשות קרבות מעניינים, אתם עושים את המעניינים עצמכם. אני ישבתי פה לתומי על הרצפה בישיבה מזרחית, מסתכל על ספר, כאילו. זהו, אני אתאר לעצמי שהוויל... אני חושב שאתה לא עוזר. אני אתאר לעצמי שהוויל זה דבר שם כמו לשמוע את הצליל חריקת לוח הכי מחריד ששמעת בחיים, ואז אתה מרגיש כאילו אתה הולך להתעלף, ואז אתה מתעלף. אתה מרגיש לך צפרבורת קרה ואתה מאבד את היכולת לנשום, ואז יראה אותו. אני צריך לקחת עוד בנישמנט, לעשות בנישמנט לשתיים מי, ואז נלחם באלו לפעמים באחת. אבל לא... אם היה לנו קלריק. אם הייתם מזמנים לספור. יש לי פאנישמנט, אני פשוט לא מוכן. למה אתה לא מוכן? זה מחזיר אותם למישור שלהם, מה אתה? מה? אוקיי, השאלה... זה המישור שלהם, אבל זה גורם מכך שאני נותן אחת במקום בשלוש, ואז שתיים חוזרות, זה סיבה לשאלות. מה שאני תוהה, ואני מניח שגם יואל תוהה, זה נגיד וראיתם שלוש רוחות. למה לא הלכתם וחזרתם כשאתם מוכנים להילחם בשלוש רוחות? אז מה אבריל עושה? רייג'ינג. אוקיי. זה הרייג' האחרון שלי. למה? שורט רסט? לא מחזיר את הרייג'. באמת? רק בלונג רסט. רגע, הייתי צריך להציל בחיסרון מהפייטנט ששכחתי. כן, תציל בחיסרון מהפייטנט. אז החלטת מה את עושה? שאני אתקוף אותה ואז אני אברח. אוקיי. אוקיי. בולד מוב, אני אוהב את זה. רקלס? או שרגיל, כי את תקבלי... רגע, הפעם זה לא כמובן, כי אם את עושה רקלס, את תקבלי attack of opportunity כשאת בורחת ממנה וגם היא תתקוף אותך באדוונטג', אז זה שווה לשקול. צודק, אז לא יש לי את הרייג'. יפה. רגע. והחיסרון? אני יודע, זה... אוקיי. לא לחץ לי. No longer frightened. Immune to horrifying visage. רגע, אני צריכה גם לקלקל עכשיו משהו על ההפרעה? בסוף תורך. סוף תורך, כאילו, אני שכחתי. אוקיי, אז תקפי אותה בחיסרון ואז תברכי. זו התקפה הראשונה. לא פוגע. אני צריך לבדוק, ה-IC שלהם לא נורא גבוה. תכלס באופן עקרוני אולי כבר היה דיף דיסינגייג' בתורק שלי. זה פוגע. כן. וזה גם on fire, נכון? סליחה, זה גם אונפייר וגם רייג' אז אני סופר את הסלאשינג בחצי את הרייג' שלם לא, הרייג' גם בחצי והפייר בחצי מה הם רזיסטנט להכל? מה זה הדבר הזה? כן, זה הוויסטון? קודם תזוזי ותגלגל את הקון סייב אז אני מגיעה עד לפה. כן. תגלגל לי קול סייב. שלפי הצלח שלך אני יודע אם שיר מאבדת ריכוז או לא. ייי, היא לא תאבד ריכוז. מעולה. למה שתאבד ריכוז? כי אז לאבריל היה נקודה אחת של אקזוסטשן וזה מסוכן, אז הייתה מוותרת על זה כדי שלא יקום. עכשיו את הוויזדום סייב בחיסרון. Still frightened. הם מפחידים אותי. רגע, לא מה שהתכוונתי לעשות. אוקיי, הם יכולים לנוע עד לכאן. רגע, לא דילגנו על התור שלי עכשיו או שאני מדמיין? לא דילגנו עליך. תור לקחת זמן. אז היסס עד לכאן ו... ומנסה לצעוק לא, יש לה... סמוכה יש לה תנאים מדויקים מתי היא עושה את זה אוקיי זה יכול של once a day אז יש להם תנאים מדויקים מתי הם עושים את זה היא תעשה לאבריל קורפטינג טאץ'
האם... רגע, האם פרייטן עושה עוד משהו חוץ מחיסרון בהתקפות? לא, לזרוק לך את הטקסט. בבקשה. אוקיי, פרייטן זה באות F. נכון. זה לא יכול לזוז מרצון לכתביר. כן, אוקיי, אין שום דבר על יתרון בהתקפה, אז היא פשוט עושה קרופטינג טאץ' במכה אחת, 17. בדיוק לא פוגע. מידנייט. סטיל אאוט. שיר. שיר תגיד מלודי, דיסינגייג, גט דה פאק אאוט. דה מלודי. לכאן. אוקיי. היא תשקיע עם האקשן שלה את אברוס בשיקוי שלו, כי אברוס מדמם. והיא... היא כבר לא פרייטנד, איזה יופי. והיא תזוז לפה והיא תעשה... וויקן אנד ריקמאסט, שזה יריע לי. ארבע. ו... זה אלדריץ' בלאסט. אלדריץ' בלאסט. 1, 2. אתה רואה שזה עובר דרכה ולא מזיז לו. טוב, נו. באתי לקח מטה מג'יק שתקיע לזה. זאתי עפה לכאן. אל מול קיירו. ועושה לו corrupting touch. 14 לא פוגע. לא, הוא לא. מה אתה עושה? אוקיי, אני... קודם כל... בוא נראה. יואל לא כאן עכשיו, נכון? כאילו אני רוצה לתת למי... אני שוקל לתת למידנייט שקוי, אבל הוא בכלל לא כאן. יגיע... קח זמן לתורו בכל מקרה. יקח זמן לתורו בכל מקרה. אוקיי, בסדר. אז... רגע, לתת למישהו שיקוי ולפתוח פורטבול הול, שניהם זה אקשן, נכון? נכון. זה למה כולכם סופרים עליכם שיקויים. זהו, אני אגיד שאם אתה רוצה לפתוח את החור ליד מידנייט ופשוט לדרוק אותו פנימה, אין שום בעיה, אתה חושב שזה באקשן אחד ואובייקט אינטראקשן, אבל מידנייט תחטוף נזק מהנפילה and then she will be dying. פשוט כרגע היא סטייבל. עדיף להשקול אותה בשיקוי. כן, כן. טוב, בסדר, אני אלך לכיוון מידנייט ואני אתן לה שיקוי של Greater Restoration. Greater Restoration? מה? Greater, a potion of healing, סליחה. רגיל? Greater, כמה הוא? או, אני עכשיו אזרוק אותו. לא, תגיד לי כמה הוא. ארבע די ארבע פלוס ארבע. אז תחזיר עשרים. ארבע די ארבע. אז מחזירה עשרים. מעולה. זאת אומרת, אני שתשעים במקסימום, זה... יופי, אז היא מחזירה עשרים. טוב, ואני פשוט אומר, קחו ממני את הפורטבול הול, תפתחו אותו, תיכנסו אותו, אנחנו בורחים מכאן ברגע הראשון האפשרי. מי שלא, שהיא מצידי... אתה יכול גם פשוט להעמיס אותה על המטאטה ולהתחיל לברוח. אני יכול, אבל אני... יש פתרונות מהירים יותר. כן, הבעיה בזה, אם אני מתחיל מובמנט מכאן, כבר בזבזתי אקשן, המובמנט הבא יהיה מחוץ לסיילנס, כבר טכנית ביותר בטוח לי להישאר בסיילנס עד שאני רוצה לברוח לגמרי. אז אתה יכול להניח אותה עליה, לעמוד בקצה של הטבעת, בתור הבא לעשות סטאש. כן, בכל מקרה כרגע אני פשוט נותן לה להיות על המטאטה. אני אומר... מי שצריך שנפתח את הפורטבול הול או שאנחנו נתכונן לבריחה מהירה? מי שמתכוון למות, להישאר כאן למות, מצדי זה בסדר, אני מתכוון למות. ביי קיירו. ביי שיר, שיהיה בהצלחה, היה נחמד להכיר אותך. אוקיי, זה התור שלי. אז אתה מעמיס את מידנייט על המטאטה ואיפה אתה רוצה... מעמיס את מידנייט על המטאטה. איפה אתה רוצה לסיים? אני אסיים ממש כאן, בקצה שלו. אוקיי. אוקיי, ובאופן עקרוני כבר לא למטה, אז אפשר להוריד ממנה את הסימון. כן, אבל שהיא סטיל... איפרו נעלו את התש שלך. אוקיי. אברוס. למרות שאתה כנראה כבר לא בגובה 40 פיט שחר. כן, אני כבר לא בגובה 40 פיט. יש לך תנועה, אתה יכול להחליט. אתה די חופשית. אז כן, אני חוזר להיות 40 פיט, כי למה לא? כן, פשוט ככה למטה... לא,
40 פיט, זה ככה למטה, אתה די מנצל את רוב התנועה שלך להגיע. אתה במקסימום 10 פיט מעל הרצפה. אוקיי, אז בנו ש-10 פיט, יאללה. לא באמת משנה. רגע, כשזז אתה לא עשית דיסנגייג', נכון? לא. כי אם הייתי עושה דיסנגייג' אז... 19? כן. אני משתמש בשילד מהטבעת. אוקיי. זהו, טבעת ריקה. יואל, 20 HP ריפו אותך. אין באדמה. וזה מידנייט ככה מתחילה להתעורר כשהיא עם הבטן מוחזקת רק על ידי המטפה של קיירו וכזה היא אספית מעל הרצפה. מה אברוס זה? כן, אני חושב אברוס קם עוד פעם. רגע, אוקיי, אברוס קם עוד פעם, מתחיל לרקוד ו... אני עדיין בטווח שלה, אבל אני אשאר פה. רוצה לעשות לו משהו? אני עושה דודג' שלא תפגע בי. אחלה, שיר ואברוס גרגלו קוף 20. אברוס רוצה להפסיד. אברוס ניצח. אתה בחיסרון זה 21, יש לך 22 AC. רגע, למה זה בחיסרון? דודג' זה דודג', אז 21 וה-AC שלך 22 עכשיו. אוקיי, אחלה. אז כן, כזה, אתה כל הזמן כזה זז קדימה אחורה קפוארה סטייל וכזה אבריל, יש לך מזל אתה. טוב, אז אמרנו שבורחים? כן, הם רוצים מישהו יותר להתבורח. קיירו אמר שהוא בורח, את יכולה לעשות את ההחלטות שלך. את יכולה למות או לברוח. אני בורחת כל עוד אני יכולה, אבל אם אני רוצה גם להחזיר את החרב וגם להוציא את המטטה, אני יכולה לעשות את זה בתור אחד? לא, את יכולה להפיל את החרב ולשלוף את המטטה בתור אחד. אני לא פותר את זה. לא, אמרת שזה ייקח לה את האקשן פשוט, לא? אחד זה אובייקט אינטראקשן לעשות סטורה, שני זה אקשן להוציא. לא, אני מסכים, אני מסכים, להחזיר חרב למקום ש... לא, העניין ש... למה זה לדחוף אותה לנדן פשוט? כן. I'll accept it. אז אני יכול. אז בונוס אקשן, ואז להחזיר למקום, מטפה. סבבה. אז אני מחזירה את החרב ואני מוציאה את המטטה. אני מוציאה את המטטה. ויש לך 50 פיט מה? כמה עולה מה? נדן חסין לאיש. Well, if I had a holocaust cloak, then we'll have something. היא יכולה בבונוס אקשן שלה. כן. היא יכולה כזה. Well, with that, I cannot help. Will this help? כן. יואל, אתה במחנה של החכמים, נכון? אלה שבורחים. לא? אף פעם לא הייתי במחנה הזה. טוב, כי אתה כרגע איתי על המטטה, אתה יכול תמיד לרדת ולעשות מה שבא לך, וכרגע אני לוקח לך איתי. אוקיי, אז אבריל זזו? רגע, לעבור עושה פשוט מטטה? לא, הוא בדרך משתמש בזה של שיר. אוקיי, סבבה. אז אני כבר בורחת מפה. לא חכה לכם. So long and thanks for all the fish. אתה כבר פוטנטי. לא היה נחמד. ממש. חתיכת פסיכופטים שכמוכם. סבבה. אתה כבר פוטנטי. 24. 20 נזק. 10, כי זה חצי. היא רודפת אחרייך ועושה לך את זה שוב. לא הייתי צריכה לגלגל משהו נגד הפרייטנד? נכון, צריכה לגלגל wisdom save בחיסרון. וואי, שהחוכמה תהיה איתי הפעם.
made a wisdom be with you. לא. אני ממליץ לך לקחת את הפיט רזיליאנט וויזדם, זה פיט שהוא נפלא לברבר. אז סך הכל ירד 20 hit points. Midnight, you're awake. עד כרגע על המטטה שלי, והמטטה מכוון החוץ זה, ואנחנו עדיין בתוך המעגל של סיילנס. החלטה שלך. כן, אם היית תנסה פעם לצעוק עם כל דבר טלפתי, זה פשוט לא יעבוד. זה ורבלי. זה ורבלי. אני יכולה לצאת על המטטה, על אברוס כאילו, כאילו על קיירו, ואז לטיל את זה? את יכולה לטפס על אברוס, קיירו, לרדת במטטה, זאת אומרת, לקפוץ במטטה ולצאת החוצה. אוקיי, אז זה אחד, ואז זה שני. גלגל אקרובטיקס. אקרובטיקס? כן. אתה קופץ למעלה. אתה קופץ למעלה, אתה קופץ למעלה. בידניתי כזו קטנה והיא קופצת ב-10 פיט. כן, כן, אבל היא חתות. אתה יודע מה? אז גלגל ביתרון. חתול, היית תמיד נופלת על הרגליים. למה לא? אני מוכן לקבל על זה כטיעון טוב. אוקיי. 14, so you take no damage. מידנייט דופקת את המונבין הזה. השאלה היא איפה לשים את הסבל הזה. יש אחת ליד אברוס בשיב מודבים. ערן, אתה צריך לשמור את הטוקן גדול יותר. ערן, הוא לא? הוא לא, כל פעם שגוררים אותו הוא של 5 פיטר. בוא נראה, מודבים טוקן, למה הוא של 70? לא, של 70, 70 מוריד, נכון? כן? לא, 70, אתה בטוח? כן, הכל פה בחצי. אמרת שהמפות בסקייל 7. כן, עוד בחצי, לכן 70 אמור לעבוד. אוקיי, אז מידנייט באה, מתחילה להטיל את הלחש, יוצאת מהסיילנס, תוך כדי שהיא מטילה אותו בנפילה. לפני שהיא פוגעת לרצפה, ארס אלמנטיאל, והיא פשוט בלופ. היא לא פוגעת ברצפה, היא ממשיכה למטה. אוקיי, בוא נגיד שמידנייט, ארס אלמנטיאל, ונעלמה למתחת האדמה. לא, רגע, למידנייט, בתור ארס אלמנטל יש לך טרמוסן 30 פיט, לא? כן, סוג של טרמוסן, כן. אז בוא פשוט נגיד שעדיין שמה לב מה קורה פחות או מסביב. איפה המונבים? אני אגיד ככה, כל מי שעל הרצפה של זה, אף אחד שכולם מעופקים פה. נכון. לא, שיר ו... אבל רוצה עדיין להביא ספה. אני אעשה עוד טיפה, כי עכשיו כארס אלמנטל אני יכול לעשות עוד טיפה. כן, שלחתם את הטקסט של הלחש שנראה אם היא עכשיו חוטפת נזק או לא. לא, רגע, זה בתחילת תורה, הוא שלח את הלחש שנשתמש בנזק הזה. תורה הגיעה עוד מעט, בינתיים שיר. שיר סליחה שאברוס שרד הפעם, והיא בתור אקשן מטילה אלדריץ' בלאסטר על זאתי שמולה, וזה אחד. שתיים, אני מקווה שזה פגע ועושה רפלינג. כן, כן, זה פגע יפה מאוד. אתה רואה את הקרני כוח נספגו אותם בתוך הגוף שככה... ואז היא רואה שזה... שהן מסוכנות מאוד, והיא תעשה ברמה 4, Quicken Armor of Agathys. אוקיי. אוקיי, יפה, זה כותב את ה... נחמד, אהבתי איך זה כותב. אז אנחנו פשוט סופרים את זה ככה. אתה... ערן? כן. אתה יכול לכוון לי את הבר הכחול לטמפ HP? עובר את הבר הכחול לטמפ HP. זה מה שכתוב... אתה משתמש בטמפ HP ב... ואז זה יעדכן אוטומטית מוולט מדיאדי ביונד. כן? זה עובד? כן, זה עובד, בדקתי את זה. אני משתמש בזה באברון, אם לא שמת לב. אוקיי, קישרתי את זה לטמפ HP, אבל לא נראה לי שזה עובד. בואו נעדכן את זה. 20? כן? עובד? אוקיי, סבבה. אז רגע, למידנייט יש 122 מתוך 122 בתור ארס אלמנטל. אחלה. אוקיי.
כתבתי את זה בכחול, פשוט. כן, אני רק הוספתי את המקסימום כדי שיהיה לך בר. אוקיי, מה עוד שיר עושה? חוץ מזה. זהו, אקשן, בונוס אקשן, תסתובב לעבור כדי להביא לעבור אסנו גישה נוחה למטתי. מספר 2. אני לא אפרטיל כלום שאני אמרתי. אוקיי, אז תגיד למלודי לעשות שוב דיסנגייג'ס. אוקיי, מספר 2 תטיל קול סייב. ואין לה שום מג'יק כזה? לא, אין לה. אז היא חוטפת כל ה-32. כן, אין לה רזיסנס לזה, כל ה-32. אני חושב שעדיין תלך להמשיך להציק לקיירו. למה? מה עשיתי לה? כי אתה קרוב. אבל אני לא באמת קרוב. זה כי אתה לא רוצה לעזור לחברים שלך והיא רואה איזו פקידה בערכים שלה. אה, ממש, אם הם היו חברים שלי הם לא היו מכניסים אותי למצוא הזה מלכתחילה. אוקיי, 32 נקרוטק. רגע, זה לא פוגע בי. 18 לא פוגע? אני עדיין עם השילד, לא? כן, לא הגיע תורך. או, נכון, אוקיי. טעות שלי, אני מקבל את זה. תורך. מעולה. קיצר, אני אומר לכם בקשר מחשבתי, אמרתי לכם לא להתחיל את הקרב כרגע, אבל השנאה והטיפשות שלכם גרמה לכם להכניס אותי למצב הזה. אני לא הולך למות בגלל זה עכשיו. אם אתם תשרדו את הקרב הזה, אני ומי שישרוד יהיה בפונדק. לא, תפסיקו לחשוב על עצמכם, תתחילו לחשוב עליי! בדיוק. בקיצר, אני ומי שנשרוד נחכה לכם במצודה שלנו. אם תחזרו, אם תחיו, נפגש שם. חוזר כל הדרך למעלה? כן, שיהיה לכם בהצלחה. שנייה אחת. אוקיי, אז מה קיירו עושה? טוב, רגע, יורי, יש לי ריץ' פיתקפה אותו. אני רוצה לעשות סנטינל. מחמישה פיט ממני, יש לי ריץ' פיתקפה אותו. היא יותר קרוב ל-15 פיט ממך, כי אתה גם בתוך הרצפה. למה כולכם באוויר? אתה בתוך הרצפה, למה אתה בתוך הרצפה? למה אתה בתוך הרצפה? אם לא היית בתוך הרצפה, והיית עומד שם, כנראה שאתה מגיע. כן, אבל איך תפגע במי שאני בסוף הרצפה? אז לא פוגעים לך, אבל אתה גם לא פוגע אנשים אחרים. טוב, מעולה. אתה תחתוך בטונטי רציני שם. נכון. אני יודע. אני יכול לעשות דיסינגייג' ואז לזוז 50, אבל היא יכולה לבוא אליי עוד פעם. נכון. אתה יודע שנגבר לך השילד, אתה יכול לחטוף את כל החיים שלך בשתי מתקפות. ה-32 הגיבול די טוב דרך אגב. אני מבין את זה, אבל אם אני אצליח להתרחק את כל המאה, היא כנראה תלך לאחד מכם, כי אני יותר רחוק. אז אני מסתכן והולך מאה לכאן. תחשבו על החברים שלכם. אני שומע שאתה אוהב לתקוף את החברים שלי. אתם לא חברים שלי, אתם יודעים באיזה מצב אני נמצא, אתם יודעים שאני צריך לגלגל 25 בשביל להטיל קסמים ואתם עדיין נלחמים לי נגד 3 כאלה? מה, אתם הבאתם את זה על עצמכם, אני מצטער. אתה כבר פתאום אותי עם מספר 2 ואתה כבר פתאום אותי עם מספר 3. את הטק הפוטוניץ עם מספר 3 אני כן רוצה לקחת, כסנטים, חייאת. אתה בתוך האדמה. כאן, תמן! אתה בתוך האדמה, ולכן... אבל הוא ברצפה. כן, אבל she's hovering, אתה אפילו לא מסוגל לראות אותה עם הטרמור סנס. חכה רגע, אם הייתי מחשב את הטק השני הזה, הייתי עושה משהו כזה. כי אני עדיין לא הייתי עובר דרך 3 ואני עושה את אותו מרחק. אתה לא יכול... אתה יודע מה? אתה כן יכול לעבור דקה, אין לי שום בעיה שתעבור דקה. Fine, I'll accept it. Broom down! Thank you. טוב, אז אני חוטף 32 נקרוטיק. 24. 24? לא, אוקיי, אחלה. בסדר, אבל פעם אחרונה שאני מוותר אחרי שכבר גולגלו קוביות. Thank you. פשוט לא חשבתי שזה גם יהיה השני. אברוס. שהוא גם כאילו. Shadow Blade
ויתקוף אותה. היא 10 פיט באוויר. זה עדיין בטווח שלו. מה הגובה של האוויר? זה מחוץ לטווח שלו. אוקיי, אוקיי. הוא עומד? כן, זה כמו שהוא היה עומד כאן והיא הייתה עומדת כאן. אוקיי, אז הוא עדיין יגיע לפה, יעשה את הקסם, תור אחד, צעד אחד אחורה, יעשה רדי אקשן ברגע שאחת מהן מתקרבת, הטלתי את זה ברמה 4. סבבה. זאת היא מתחילה כאן, ולכן תגלגל קונסייב. היא משום מה שיר מצליחה לשמור על הריכוז. לא פגעת בשיר. אני חושב שזה לא עובר, כן עובר. עבר, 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 תתבייש לך. אז היא זזה לכיוונך ועושה corrupting touch. האלדר התבלס ששיר הטילה עד עכשיו אמור להיות סאדל, אז אני מוריד לה את הנקודות כי שכחתי להוריד. אוקיי. גם זה אמור להיות סאדל או לא? גם זה היה אמור להיות סאדל, גם על זה נוריד נקודה נוספת. על השילד? כן, וגם על השילד. לא, הכל היה אמור להיות. אוקיי. אז זה הוריד אותם, איזה מזל שהיו לי בדיוק סורסרי פוינט. כן, אבל שילד, תודה שהזכרת לי שיש לי את הלחש. אוקיי. אבריל. יש לה ארמור אוף ארגטיס והיא פגעה? לא, היא לא פגעה. אני עדיין מחזיקה מגן, אני יכולה להרביץ עם המגן? כן, אבל זה נשק מולטה. לא, יש לה פיט לזה, לא? יש לה? לא, בשביל להרביץ אין לי, אבל יש לי בונוס אקשן של לדחוף אותה 5 פיט. רגע, שלחי לי את הדבר הרלוונטי? שנייה רגע, זה יהיה אבל אקשן לתקוף אותה, נכון אירן? שלחי לי את הדבר, את הטקסט הרלוונטי. כי אני אגיד לך משהו, אם זה יהיה אקשן כבר עדיף לך להשתמש באקשן שלך לדיסינגייג' ואז נמשיך לגרוע. היא לא עושה את זה והיא לא עושה את זה, יש לה רזיסטנס לכל הנזק. אני גם רוצה לשמור את הרייג' כאילו למרות שיש מצב שתתקוף אותי וזה ישמור את הרייג'. אבל את בורחת, לא? כן, אבל היא רודפת אחריי והיא תקפת אותי כל הזמן. אבל אני שם, עוד שנייה, אני שם. כן, אני מגיע. את יכולה דרך אגב לזרוק את הפיט לצ'אט, אם את לוחצת בפיצ'ר אנטריץ על הפיט שלך, את יכולה לשלוח אותו לצ'אט. אם אני לוחצת על זה שם, כאילו לגלגל אותו? כאילו, תקנו לו, תיכנסי לפיצ'ר אנטריץ שלך, יש לך שם אפשרות לסמן פיטס, תרצי על הפיט של השילד מאסטרו, ויש לך בצד ימין ביונד 20, ופשוט לשלוח, כמו ש... אני שלחתי קרוספו אקספרט, את יכולה לשלוח את הפיט שלך. כן, ככה זה הכי נוח. ואז הרן יוכל לקרוא את כל הטקסט שהוא רוצה. ככה? כן. בדיוק. אוקיי, אז אני מניח את רוצה לדחוף אותה, זאת אומרת להרביץ להם המגן, ואז כשהיא מוסחת לדחוף אותה אחורה. כן. אוקיי. את יכולה גם להביא לה אגרוף אם את רוצה בונוס יותר גבוה שזה... גלגלי... גלגלי סטרנגס. זה אומר if you take the attack action, נכון. זהו, בattack action יש לה שתי התקפות, צריך לעשות פעמיים. אז שתשתמש במגן פעמיים. כן. כן, או שתפעלה גם להפעיל נקפה, נשיפה, משהו. היא לא יכולה לעשות את זה פעמיים, כי היא משתמשת בבונוס אקשן לעשות את זה, אין לה שני בונוס אקשן. שחר. כן, אבל יש לה אקסטרה attack. אוו. היא זו פאקינג ברבריאן. היא יכולה פעמיים לתקוף עם המגן, או להתחיל להרביץ לרוח עם המטטה. לא, היא עדיין, היא על המטטה, שיחה טובה. סטרנגס, 14, את מנסה להעביר דקת המטטה והיא זזה לאחורה ומחתיע אותה, תעשי את זה שוב. 19 פוגע, אז תגלגלי לי 1 קוף 4 פלוס הבונוס סטרנגס שלך שהוא 5. ועכשיו היא 5 פיט ממך, את יכולה לברוח. לא. מה את עושה שתקופת עכשיו? למה? היא דחפה אותה חמישה? לא, לא די 20 פלוס. לא, 20 קוף 4. 1 היא 4. אופס. זה הנזק של אימפרופייזד ווקן. 8, כמה הרייג מוסיף לנזק? רגע. הרייג מוסיף 3. אז סך הכל של 11. אז
דוחף את המגן לכיוון הראש שלה, וזה פשוט עובר לה דרך הלחי כשאת מזזז הצידה, ולא נראה כאילו זה משפיע עליה בכלל. גלגלי את הדחיפה. זה אתלטיקס, וזה יתרון את ברי. מה הם יגלגלו כנגד שו? אני רואה שדקסטריטי. כן, הם רוחות לכל הרוחות, אין להם סטרינגס. אתה יכול לעשות את האתלטיקס ביתרון יש לך. את צריכה לגלגל, לא לזרוק את הטקסט, אלא לגלגל את הסקיל, האתלטיקס. לגלגל האתלטיקס. ביתרון. יתרון. יתרון. בלה! הכל ביתרון. כן. תחלף את זה קצת אחורה. יופי, עכשיו אני ברחת. Now you run! For your life! 50... וגלגלי wisdom save בחיסרון. חיסרון, כן. היא, את עדיין רואה אותה. No, still frightened. הרוח הזאת היא... אתם רואים את זה ככה, היא יורדת למטה ופשוט צונחת לתוך האדמה והיא תסיים את תורה בתוך דבר מוצק, אז אתה תחטוף על זה נזק, אבל היא עדיין עושה למידנט קורפטינג טאץ'. קיצר, זה לא עזר לך בכלל. לפני תורך אני יכול לומר משהו קטן? אתה הרגע יצרת underground fighting ring. אני רוצה לטעון שהיא לא יודעת איפה אני בכלל. היא יודעת. How? יש לה stains אולי. היא רוח קרה והיא מרגישה חור. לא. אם יש לה life sense היא אולי תראי. אני melt to stone, אני חלק מהאדמה. אתה לא melt to stone, אתה earth glide? כן. אתה עדיין יצור חי בתוך האדמה? הגדרה היא מזהה יצורים חיים. מזהה יצורים חיים. And she knows where you are. אוקיי, בסדר. 17 זה השריון שלי, אני חושב. לא יודע איך אלמנטל, נוט אס. כן, אתה יודע מה איך אלמנטל. כן, אני אף פעם לא עשיתי לשים שריון אבן, אז תגיד לנו אתה כמה זה נותן לך. 17... בדיסאדוונטג', כן, 17. אז... 24 נקוטק. 21. הם היו אמיצים. הם יחלו בגבורה. אני אזכור אותם. אני אוכל פה את... חפר, הם היו אמיצים. מישהו אכל את אמיצים. ותור מידנייט. מידנייט תעלה בפני השטח, אני אוריד את ה-90 ומשהו. מישהו יעזור לי מתמטיקה. אתה פשוט עושה מינוס 24. חישובים זה קשה. אוקיי, מידנייט עולה. זה לא נכון. מה? מינוס 24, הנה. אוקיי. 98, יותר טוב. קנאי. פה אני מנסה לתפוס את הרוח פיזית ואז לגרור אותה לתוך הרצפה גם. אה, אוקיי. גלגל אתלטיקס for grapple check. הוא אומר לגמרי grapple. Can you catch a ghost? That's the question, isn't it? אתה מנסה? אתה תופס אותה ומנסה להוריד אותה למטה ופשוט הידיים שלך עוברות דרכה. אני מוגדר מג'יקל. אני יודע. אתה גלגלת נמוך ממנה, יואל. עדיין יש לך את המונבים. שנייה אחת. להזיז מונבים זה אקשן. לא, יש לי מולטי אטאק, אז פיישנס. יש לי עוד אחד. אוקיי. I will try that again. יש לך סיכוי, טוב. היא זרקה 10. לא, השאלה, משום מה הוא אומר לי שאני באדוונטג', לא יודע למה.
תקרא, אתה מחפש מה נותן לך אדוונטג'? כן, אין לי שמית של מוסד. אתה יכול לסמן בעכבר את האוצר. 23, כלום, לתוך הרצפה. היידה יש לך עבוד דרכה ואתה לא מצליח לתפוס לו. לא באמת! אני מג'יקל, אני צריך לבד פה, למה? היא רוח ויש לה קונדישן אמיוניטיז. To be grappled? כן. או, זה כאילו היא רוח רפאים, יואל. יואל, יש לך... האדוונטג' זה בגלל הרופ אוף קליימינג, זה בשביל לטפס על חור. לא קשור אליך, אני בכלל. אוקיי, I will stay here. איך רפלה, אתה סתם עבדת עלינו שגלגלת לאקרובטיקס? אני אמרתי, אני מגלגל... אני מגלגל מ... כן, תחות אותם משתי סיבות. אם זה... מחוץ לקרב אני מגלגל משתי סיבות. אם זה מעניין דרמטית התוצאה, ואם השחקנים צריכים לראות גלגול כדי להאמין לתוצאה. אני פשוט מגלגל כדי שלא יחשבו שאני משקר כשאני אומר להם שגלגלתי 11 נזק ב-8-6 או משהו כזה. טוב, אז שיר. טוב, שיר תראה את הדבר הזה. שיר תבין שיש מרחק של 10 פיט פה. שיר תגיד, טוב, נו, תעוף לכאן. פוטנטי עתק? כן, אתה מוזמן לגלגל. לא, אין לה את הסורסרי פוינט בלטיל שילד, אז 15, 16 נזק, 20 אתה קולד. הוא עסוק. תעשה בשיר, תעשה אלמנט שבלסט אחד על אחד. שנייה. אלמנט שבלסט אחד על שתיים. רגע, מה אם הייתה לך שיחה לציין ו... הלו? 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 שומע אותך ממש חלש. הלו? תיכול לך. שומעים אותי? כן. אני חושב נגמר לך בטריות לזה. שנייה, אני אתחבר מחדש לשיחה. זכו. אוי לא, עכשיו כל הסדר השתנה. רגע, צריך להפעיל מצלמה, יופי. כבר התרגלתי. האם שומעים אותי עכשיו? כן. מעיין הייתה צריכה לציין שיש גבינה בתוך ההמבורגר, ולפי דעתי זה המידע חשוב מאוד. אוקיי, מבינים. כן, מה השיר עושה? שיר, נעה לפה, תחטוף 16 נזק. הפנצ'י תחטוף 20 קול. רגע, אתה כבר פתאום אותי, פגע, חוטפת 13, והיא חוטפת 20 קולד. 16, 15, זה 16. אוקיי. שיר, תשתמש בבונוס אקשן כדי להמיר כוח בסורסרי פוינט, תעשה אנדריץ' בלאסט 1 על 1 ואנדריץ' בלאסט 1 על 2 כדי לנסות לדחוף את שתיהן לתוך האזורים של הנזק. אוקיי. ויש לי אינספיריישן? בוא נראה. היא תשתמש באינספיריישן על כל גלגול. אוקיי. יופי. זה 1, זה 2. פגע מאוד. לא, עכשיו שתיים באינספיריישן. אז... בוא נוריד את האינספיריישן שלי שנשאר לי רק אחד אחרון. סייב. ו... לפחות, כמו שגם הסכמת לפני, סיק אינגרידיאנס פועל גם בפעם הראשונה כאשר בתור שלי נכנסים. אוקיי. אז קול סייב בבקשה. רואה קודם שכחנו, אז נוותר, לא נורא. נכשלת. אהה, 24 רדיאנס, ואני לא יודע, צריך לבדוק אם כתוב אותו טקסט על מודמי, נזיר, שלח אותו רגע. האם זה in a turn או in a round או זאת שאלה מעניינת. מה כתוב? מה הטקסט של מודמי? When a creature first time on a turn, yeah! כן. גם מודמי פועל. אוקיי. 12 ועוד. רגע, אוקיי, נכשלה. כן, זה לא כל הנזק. ועוד אחד. זה הכל?
25. בסוף תור שיר, הבנשי הזאת עושה כזה... ורגע, רגע, נוסיף לי טיפ שלי, שנייה, שנייה. אוקיי. זה 20 לכאן. זה לא הבנשי הנכונה, דרך אגב. כן, בזזתי 20 לכאן. וזה הבנשי מספר 2 שפה, ומלודי תעשה דאש לפה. אוקיי, בסוף תור שיר, הבנשי הזאת עושה... בזזת לכאן. אבל זה לא הבנשי נכונה. מה זאת אומרת לא הבנשי נכונה? גיסים יחבר על הבנשי, זה מספר 2, לא מספר 1. זאת הבנשי שתורה עכשיו. כן, זה היה איזה לג'נדרי אקשן, יואל. יואל, זה לג'נדרי אקשן. אוקיי. רגע, המובי קורה גם בתחילת תורה? כן. כן. אוקיי. עוד פעם איזה... ארבע דיסל. עדיין ארבע דיסל. זה יוצא 15-17. אז היא יוצאת מזה... היא לא מטומטמת עד כדי כך. עוברת דרך מידנייט. בחיית, עובר דרכי! ואז צורחת על מידנייט. Oh no. אני חושב שכולם, כולם חוץ מידי חסינים לזה. I have immunity to that condition, so... You have immunity to what condition? What condition? את הדבר הזה שהוא עושה בדיוק. מה הוא עושה? כן, אני בטוח. שלחת את הסיבה לצ'ייפ, יואל. רגע, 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 מתי בהתנאי תחפה מברג לאוזן? או unconscious. איזה כיף שאנחנו לא שם העברית. מה? אני לא יכול להיות unconscious. מה זאת אומרת אתה לא יכול להיות unconscious? הייצור הזה לא יכול להיות unconscious. ב-immunity condition unconscious. אני לא יכול להיות unconscious. רגע, אבל רשום drop to zero hit points. כן. זה לא יכול to be zero hit points? הוא לא יכול להיות... לפי איך שאני רואה את זה, הצריכה עושה לך... מביאה אותך ל-unconscious. לא, הצלחה מורידה אותך ל-0 hit points. זה מה שרשום כאן. גרגל קונסייב. יש לך 5 קונסטיטושן. זהו, גרגל קונסייב של אלמנטל. יש לך פרופיציינסי בקונסייב בכלל? לי יש. לא, יש לי וור קאסטר, לא... אז זה לא תקף לזה. אבל זה קונסטיטושן פלוס 5. זה קונסטיטושן פלוס 5. פלוס 6, כי יש לי אהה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 
רגע, השאלה האם מידנייט היא קונצ'נס או לא קונצ'נס? באופן עקרוני היא כן קונצ'נס כי כל החיים שלה נשארו. נכון! לארס אלמנטל, ירדו כל ההיט פוינטס ונשאר מידנייט. הוא לא יצא מהקווה. ירדו לו החיים. קיירו. טוב, אז קרה רק לבנשי מספר 3 שאתה יכול לעשות. תודה. תנסה לעשות נזק כלשהו. אתם... כמו אבריל, קח דוגמה מאבריל. היא טנק, היא יצרה בשביל להגן עליך. זה האופי של מידנייט. אם אתה פורח ומידנייט שורדת, היא תבוא להרוג אותך אישית. רק אומר. אין בעיות, מבחינתי אין לי בעיות ללכת מכות עם מידנייט. על ה... אתם הכרחתם אותי להיכנס... שחר, אתה שחר, אתה רגע חתמת... חתמת גזר דין מוות לפייל. אין לי בעיה ללכת מכות עם מידנייט. אתה יכול להביע התנגדות יותר חריפה פעם הבאה. חיית, מידנייט הסתם נוטרה לי, לא מעניין אותי, אני מתיישבת. אני הצעתי לכם לברוח, הצעתי גם למידנייט לברוח, הצעתי לכולכם, אתם לא רציתם לברוח. היית יכול לומר לשיר תני לי לברוח לפני שאת תוקפת. או לא היום, או לא נראה לי... אני לא רציתי היום, אני אמרתי לא היום, אתם לא הקשבתם לי. אתה יכול לברוח לפני שהקרב מתחיל ואז אתה אומר... כן, היית אומר... אני הולך.
זה קו אדום, לא מתאים לי, אני הולך. ואז שאר השחקנים מבינים, אוקיי, הוא הולך, הוא לא יישאר. אבל אתה באמצע הקרב הולך, יהיו לך איזה השלכות רולפלייות. יואל, אתה מבין שאין לי מה לעשות, תקשיב. יש לך 25% של כן להצליח במשהו. פיין. טוב, אני... בוא נראה. משהו? אני שומר קונסנטריישן על ה-quiet כרגע, כדי לשמור... כן, על הסיילנס. כן, על הסיילנס. טוב, אני אנסה על דרג' בלסט על 2, זה הדבר היחיד שאני יכול לעשות. אני זורק קוף 100. תשמע, אני הייתי צריך להתלונן יותר חזק, אבל אמרתי לכם, אני לא בנוי לזה, אתם נכנסתם לקרב כשאני לא מוכן... ככה, היית יכול ללכת לצלוק לקרב, בסדר, לא נורא. 74, כלום לא קורה, אוקיי? כלום לא קורה כאן. אוקיי. נתרחק עוד קצת, כי אני עדיין יכול לראות עליהם את רג' בלסט. אני רואה שאולי אני צריך להגיד את זה. האם שמתם לב מה קורה עכשיו עם קיירו ואבריל מבחינת הארוחות? אתם יכולים לסגת והארוחות לא יתקפו אתכם, זה מה שהוא אומר. אברוס. רגע, אני מתרחק עוד 30. אוקיי. ויתקוף את הרוח. שנייה. אוקיי, 23 פוגע, ואתה רואה שהלאו פשוט, אתה מעביר אותו דרכה, ואתה רואה מת שפריצים של אקטופלזמה החוצה מתעדים באוויר, וכזה עליך, ועשה המון נזק. אני לא שומע, יש פה חלון! אבל שני לא פוגע. בתורה היא תיכנס לרצפה. מי לא ת... כאילו, attack of opportunity? היא יוצאת לו מהדווח. לתוך הרצפה. אתה צודק, אז... אז כמו שאתם עושים לי, אני אעשה גם לכם, היא עושה... לכאן. ונכנס לתוך הרצפה. Attack of opportunity? טלפורט? זה היה טלפורט, אוקיי. אבריל. תראו, ברגע שיצאתי, היא הפסיקה לעקוב אחריי 3. אתם רוצים לצאת גם, אני יכול לבוא ולקחת מישהו. את לא יכולה להתקרב, אבל את כן יכולה להישאר במקום. תוכל לזרוק עליהם ג'אבי. כן. הפיר גורם לך להתרחק, את לא יכולה להתקרב, אבל את כן יכולה להישאר במקום. בעיקרון את לא יכולה להגיע למשבצת שיותר קרובה מהמרחק הנוכחי שלך לכיוון מספר 3. המרחק שלך הוא עכשיו 50 פיט, את חייבת לשמור 50 פיט מ3, אז את יכולה להגיע לכאן. ואת יכולה להגיע לכאן, ואת יכולה להגיע לכאן, וכן הלאה. טוב, ומה אם אני נגיד אזרוק עליה את ה... איך קוראים לנשק הזה? החנית. ג'אבלין. כן, אם זרוקת עליה את זה מרחוק, ובורחת למקום שבו אני לא יכולה לראות אותה, כדי להפסיק להיות... בעיקרון עכשיו את לא יכולה לראות את 3. לא, לא, תקשיבי, את פשוט צריכה להסתובב, ואז את לא רואה אותה. לא, רגע, 3 מתחת לאדמה, את לא רואה את 3. לא, 3 לא מתחת לאדמה. 3? נכון, היא מתחת לאדמה. נכון, לא רואה אותה. את כן יכולה לזרוק על 2? כן, את יכולה... אבל מה שזה אומר זה שעכשיו את מגלגלת את ה-Wisdom Save, זה רואה בחיסרון. את הדוגמה, אני יכולה להגיע לכאן ולזרוק על 2. מה המרחק של ג'אבלין בכלל? 60 פיט. 30 ו-20. אז כן. אז יכולה להגיע לכאן ולזרוק על 2 בלי שהטיר יסתיר עליך אפילו. וזה לא יהיה בחיסרון. 30 ו-20. כן, כן. 30 ו-20. כן, זה בחיסרון, אבל היא רייג' וזה מילי ופן. אז זה פלאט. יכולה רגלס? כן, זה. היי, סבבה. רגע, אני מחזיקה את המגן, אני מחזיקה את המטטה, אז אני לא יכולה להחזיק את הנשק.
את יכולה לנחות. יכול לרדת מהמטתי. לנחות. כן. ואז אתה מרחף. סטי, קוד בובו. סבבה, אז אני עובדת ממנה. סטי, בובו, סטי. בארבארי ברייג' היא תופסת את החנית, שמה אותו במקום, תופסת את המטתי, זורקת אותה. לא. איזה. שולחת את המטתי לדרכו. מעכשיו קוראים לה מטטה של אבריל אובו? קנון. איך קוראים לה מטטה קנון עכשיו? לא, אמרתי לו אוף, אוף כמו הרוח. ואני תוקפת... אני לא תוקפת בחיסרון, אני תוקפת רגיל אמרנו. אם את שרק לסת, כן. כן. לא מספיק. מי נהג כזה? אז כזה עובר, יש סופי באוויר, אז עובר את התחל. כן, אני מרחק. אתה שומרת על רייג'. תורידי ג'אבלין אחד. ואני זורקת עוד אחד? כן, אוקיי. אז תורידי שני ג'אבלין. זה בוגע. חצי נזק מלא קסום. זה ג'אבלין פשוט, נכון? כן. הוא עובר דרכה ומתעלמת ממנו. גלגלי, סייב, וויזדום סייב, לא בחיסרון. אתה רוצה להבין את ג'אבלין אוף לייטנינג. היי, ואבוי. זאת יוצאת מהרצפה, והמטרה הראשונה שהיא רואה זה את מידנייט. מידנייט, אתה... ליספיק. מה? יוסה, ליספיק, ביי, אני הולכת. היא צורחת עלייך, אבל לא עם וייל, אלא מנסה לשרוד אותך. 25 פוגע. זה 30 טיים נקרוטיק, מידנייט איז אאוט. טוב, אני ארים את מידנייט שוב. על מידנייט יש שיקוי, יואל? יש לה בריז. אוקיי. אינפינט בריז. Bag of berries, במקום bag of holding, רק... במקום bag of tricks, אתה שולף דבר כזה? זה ברי. אני רוצה לטעון שהיא תוקפת בחיסרון, אז זה לא הקריטיקל. זה לא הקריטיקל. זה בכל מקרה לא הקריטיקל. מידנייט. אבל היא תוקפת בחיסרון. Death save. יאללה, תגלגל 20! 11. מה כזה ב-20 יואב? עדיין טוב, אבל לא 20. שיר. שיר. אף על המטטה שלה לפה. מכניסה למידנייט לפה את הברי, אחד מהבריז של מידנייט. מסתכלת על היצורים האלה. איזה לחש שאני אתפיל. קונסנטריישן. כן, כי קונסנטריישן, חבל. מסתכלת על היצורים האלה ואומרת טוב, נו זה מה יש, ואת מידנייט היא תגרור יחד איתה לפה והיא תטיל את זה פשוט, זה צריך סאדל? כן, פשוט תטיל את זה סאדל אחרי שהיא תגיע לכאן. מידנייט, עתיתי רן, תזיז אותה כאילו, מחוץ לסיכנים, תודה. רגע, סאדל זה אחד מהמטה מג'יק שאפשר בכלל להוסיף לזלם? או שאני... כן, אז לא, אז את זה יהיה... בואו נשניה, תן לי לבדוק את המטה מג'יק שלי, ווודא שאני לא עושה פה שטות. פה המטה מג'יק שלי. כן, נו, זה מספיק טוב. והיא תזמן על מספר 3 כלב. בוא נראה את איזה מהכלבים מזמן. מון בבלס קופץ על... לא סחנו את הכלב. עוד מטילדה תקפוץ על מספר 3. לא סידרנו לטוקן כמו שצריך?
אתה רוצה להשתמש באחד האחרים ולשנה את השם? רגע, תן לי שנייה. תן לי שנייה. אז לא, אירן, אני אשנה את השם. גם ככה יש לי 5 כלבים שונים וגלגלתי אחד אחר. אופס, היא גדולה מדי. אוקיי. זהו? כן, צריך לגלגל אינישיטיב רגע. אינישיטיב, איפה אתה? הנה אתה. אינישטיב! בסוף תור שיר, המספר 3 עשה פזט לכאן. No surprise. ותן לי את ה-Sickening Radiance. 26. 4D10. אני מניח שזה בחיסרון? רגע, היא לא עברה, זה... זה בחיסרון, לא? זה רק למטרה. שנייה, רגע, אני בודק אם זה רק למטרה. רק למטרה. אני בודק. כן, זה רק למטרה. אז... 19 עולה. אוקיי. היא תעוף לה לכאן ותרביס לאברוס. שיש. אז עכשיו אתה מטיל לה. עכשיו תורה, היא תטיל גם קונסייב. איזה כיף לכלבים האלה ש... הם סוג של... אני רק רוצה להגיד שלכל מי שאולי אכפת לו לשמוע, אני לא מתכנן שכל מפגש יהיה קרב, בטח שלא קרבות ארוכים. לא, אבל לבטח חבורת אנדד. היו פה, היו פה כהנות. מי הייתי, יהיה לה דיון רציני עם שני הטמבלים שלך, סובלים ינדדים, בסוף הקרב הזה. זה בסדר? ערן, הבעיה היא שהבאת 3 אנדד חכמים ושני שחקנים או דמויות טיפשות, אז זה לא מסתדר טוב. זה בסדר לשנוא אנדד, אבל יש, אבל אפשר לעשות את זה בצורה חכמה. אני יודע בדיוק לאיפה אני נכנס שאני נכנס. מטילדה נוגסת בה משהו? רוצה לדעת אם זה רלוונטי או לא, כי... אני לא חושב שזה בכלל חסום. כאילו, זה קסום המג'יק ניסאמן, את השאלה אם זה נחשב הנזק של הקסום, אתה יודעת אם יש סיבה. פייז מידיום, מונסטרוסיטי נאט ביסט, בלה בלה טמפורי היט פוינטס. הקטע גם כש... לא, דיירול סטטיסטיקס. אתם לא רציתם לברוח, זה מה שמעניין. רגע, האם הם חסינות לפרון שאני עדיין צריך לגלגל, אם יש סיבה לגלגל או לא? חסינות לפרון, הן לא יכולות ליפול לרצפה. אני נופל וחוזר, כאילו. נחום דקום. אז אין סיבה לגלגל את הנשיכה, אבל כן, היא נושכת. אז אני מסתכל לתפוס איזושהי רגל מרחפת וזה עובר את דרכה. קיירו? חכה רגע, מישהו כאן אמר לי שיש לי 3 אבנים, אבל לא נראה לי שיש לי 3 אבנים. אני, מג'יק סטונס, זה. מתי הספקת מג'יק סטונס? אני לא יודע לך ממה להשתמש בקבוע. הטווח של סלנג אבל הוא סופר קצר, כאילו... אני חושב שהוא 60. בוא נראה מה זה... לא, 30 על 120. 30 על 120. קיצר, זה או לתקוף... זה חיסרון מקסימום. אז זהו, זה או לתקוף בחיסרון... כן, זרוק בחיסרון כבר יהיה לי יותר סיכוי מעדים מה נראה לי. בכל מקרה, הטווח של המג'יק סטונס הוא 60 פיט. It's magic. אוקיי. 60 פיט. תן לי רגע לבדוק משהו. אני לא מבין למה אתם לא בורחים, ערן אמר לכם אתם יכולים לברוח, אתם עדיין לא רוצים לברוח. שחר. אני תפועל בטטה ואני עם אחד היט פוינט. אני, אבל... יש דמויות שיש להם אג'נדה, וסורי יואל, לא הייתי משאיר את מידנייט לבוץ. מצטער. חכה רגע. לא, אני לא יכול להתקרב 60 פיט בכל מקרה, אז מה שאני אעשה... אני פשוט אתקרב מספיק ל-120 ואקווה לפגוע, אז אני אתקדם לכאן ואני אזרוק את הדימיה שלי.
39. נופ. לא טוב, לא טוב. כמה התקדמתי? התקדמתי 20, יש לי עוד 30 ברמה עקרונית, אבל יכול להגיע עד לכאן. תגיע לה גם, אבל אתן הסתירת לחם לצלצל, תצאי מזה, ואז אתה מביא צריך חזרה. ממש. לא, אני פשוט מגיע 30, ואני אגיד לכם במחשבה, נו, תסתלקו משם. אברוס. רגע, היא תקפה את אברוס בתורה. היא בגובה שלך. היא בגובה שלי, אז אני יכול לתקוף פגיל. כן. אוקיי, הראשון פוגע, וגם אתה רואה שזה עושה פשוט קורע לה את הצורה. זה כזה גם לך. אבל היא מתחמקת מהשני. לא נורא. שכחתי. אני אומר שבגלל דארק ויז'ן וכל מיני זה, היא לא רואה אותה. כבר. לא רואים את אבריל, לא? אבריל לא בחוץ לטווח ראייה שלהם? אבריל עדיין רואה אותה. כן, אבל השאלה היא, אם אבריל בחוץ לטווח הראייה של 3, כי אז היא תוקפת ביתרון. לא, זה קשור לפריידן. אם 3 לא רואה את אבריל. לא, זה אבריל מגגל את החיסרון כל עוד היא רואה את מה שהפחיד בזה. אה, לא, דיברתי על המתקפה, אבל כן. כן. אם שלוש לא רואה את אבריל, אבריל לא תתקוף בחיסרון. ברקלס בכל מקרה, פלאט, קדימה. אבריל, כן. טוב, אז אני יכולה לזוז עד למרחק של 50 מ-3? לא. את לא יכולה להתקרב. אני לא יכולה להתקרב בכלל מאיפה שאני נמצאת? כן. כן. רק להתרחק. מקודם זה היה 50 כי זה היה המרחק שלך ממנה, 50. עכשיו אתם 80, אז זה 80 ממנה. אז אני לא יכולה להתקרב אליה. לזרוק צלצלים לרצפה זה לא יעיל. לא עובר דרכה. לפי לקיירות יש לפי לא מעט הסלים ותעשי. הסלים לא... קחי ממנו את האבנים. באמת שאין לי שום דבר יעיל לעשות. או, ברוך הבא למועדון, כיף. אני יכולה לברוח למקום שבו אני לא אראה אותה. כן. ואז אני אחזור. בלי רייד, אבל... לא אם את מגלגלת 3, שוב. אני אגלגל מספרים נמוכים. תביאי אגרוף לקיירו אחד ותשמרי על הרייד. או שהוא ידקור אותך פשוט. אני יכולה לתקוף את קיירו. תעשה לתקוף אופורטוניטי שהיא מתרחקת ממך. אני מציע לך לתקוף את קיירו, אין לו הרבה חיים. כאילו, יש לו מספיק, אני מניח שסתם אגרוף לא יעשה כלום, אבל... אם אני אעבור לך, תתקוף אותי. שחר. אגרוף שלה זה 9 נזק. תזגי עליו, תזכור אותי, תוך כדי שאתה רואה לעזור. אגרוף שלה זה 6 נזק. עומדת, תרביץ לי. לא, רייג', שכחת את זה 3. God damn it. אז זה 9. כן, זה 9 נזק. וואו, אוקיי. קיירו, שמעת? Don't mess with an angry barbarian. שמעתי, לתקוף אותה, אוקיי. זה מה שאתם רוצים שאני אעשה, אוקיי. כן, אנאו סטרייק רוצים. לא שתתקוף אותה עכשיו, לא, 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 לא. היא צריכה, או שהיא תתקוף משהו, או שמישהו יעשה לה נזק. אם הוא תוקף במחתי, זה לא נחשב. אם מישהו תוקף, לא, אם מישהו תוקף אותה, זה רשום. תקרא את הרייג'. לא צריך לעשות נזק. כן? כן. זה לא עניין של נזק. לא חייב, יש לכם משהו? נזק, או שמישהו תוקף אותה. צריך לתקוף, או שמישהו תוקף אותה. אחד מהשתיים. Or taken damage, attack or taken damage, היא צריכה לקחת את זה. או, אתם שחקתם את זה לא נכון כל הזמן הזה. לא, לא. כן. attack of opportunity, קיירו, attack of opportunity. אוקיי, אז אתם עושים את זה? שהיא באה אליו והוא מנסה לדקור אותה כשהיא הולכת? כן. אוקיי. אוקיי, אני פשוט אנסה... רגע, היא צריכה לתוכנית. את רוצה קצת רקלס attack לזרוק סתם ג'אבלין על קיר שיהיה לו יותר נוח? רגע, שנייה, החלטנו אז שהיא צריכה לחטוף נזק, חייבת? כן. טוב, אז אני אנסה לדקור אותה, אני מניח. קיר לא יעבוד.
לא, היא צריכה להיות מוקפת, או טייקן דמג'. הטייקן דמג' אין לו שום דבר. לא, זאת אומרת שלזרוק חנית על קיר לא יעזור לה גם. לא, זה בשביל שהיא תעשה רקבס ויתקוף ביתרון. טוב. רגע, אז אני תוקף ביתרון? תתקוף ביתרון. אני מתאר לעצמי, זה כמו שאתם מנסים להרכיב פאזל שמורכב של טנסגרטי מחוקים של מכניקה של D&D, וכזה, האם זה נחזק פה, האם זה מוחזק, והכל יתפרק. זה ממש מתאים שגרסה 5 ויתרה ליכולת להיכשל בכוונה. אוקיי, הוא פוגע, הוא עושה 5 פירסינג, הוא יורד ל-2. אוקיי, אני אומר, מה שעושה לך את זה? וכזה, hit me! aim wide! aim wide! וכזה, yes! אוקיי, wisdom save! רגע, אני בורחת עם המקום. אני צריכה להתרחק, תשארי. אני צריכה להגיע לכל אפשר. כן, אם רואה אותה זה חיסרון, יואל. עכשיו אני לא רואה אותה. אוקיי. אז גרגלי, wisdom save רגיל. יצאת מזה. אוקיי. תור הבא, אבריל יכולה לעשות דברים. You're not afraid anymore. בסוף תור אבריל, זאתי עושה... לכאן. והיא ניגשת לכאן לנסות להרביס לשיר, I guess. וואו, לשתיים יש ממש קצת חיים. לחצי הכפתור שלו. גם לאחד. גם לאחד. אני לא חצי הכפתור, לא, היא פספסה. מידנייט. מידנייט תנסה לעשות attack of opportunity עם סלינג. היא לא יכולה לעשות דבר כזה. לא? לא. היא לא יכולה לעשות דבר כזה. היא יכולה, אם היא עושה improvised weapon ולנסות לדבר ככה, תמיד. תאמת שאני אעשה announce strike. אוקיי. רגע, הידיים שלך נחשפות קסומות גם שאתה רגיל? כן. באמת? כן, יש לו את האינסיגניה אוף דה קלו. זה כן, אוקיי. כן, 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 כן. זה בגלל זה גם שתיים נזק ואחד. לא? יואל, כמה סטרנג יש לך? 10? אין לך קאטס קלו או משהו כזה? אז זה שתי נזק, אינסיגניה אוף דה קלו, ערן. שתי נזק. אבל אני לא פוגע בשיט. לא פוגע בשיט. הוא לא פוגע ברוח. שיר? טוב, ורבל! כן, אתה יודע איפה הייתי בפתור? אתה יודע איפה היית במשחק קודם? אתה יודע איפה אני הייתי? אתה יודע איפה אני נמצא פה? יש לי סטטיסט. אני אעשה לי אקשן קאסט, ואני אגיד לשיר, אני צריך לקחת מהגול הזה לשלוש שניות. אני, אוקיי, רציתי יותר, אבל שלוש שניות גם בסדר. אין בעיה, אני אצא בך. אז רדי אקשן לשיר? אירן, גלגל את האטאק אוף אופורטוניטי שלך כאילו. זאת אומרת עכשיו שיר יוצאת? כן. אוקיי. גלגל את האטאק אוף אופורטוניטי שלך בבקשה. סבבה. שיר עפה לפה. כן. שיר עושה אלדריץ' בלאסט 1 על 3. ואחד על שתיים. אוקיי. אז, רגע. וזה, זה היה רוב טייטלטי, שיקרת לנו. אז של מידנייט בכלל. רגע, תן לי קודם את האלדריש בלאסט. כן, בטח שיר יש לה רוב טייטלטי. תן לי רגע את האלדריש בלאסט. זה עליך, את הטקסט אתה רוצה? לא, פשוט תן לי את הגלגולים. כן, אז זה, 17 זה בשביל לפגוע בך. 17 לא פוגע, אבל השנייה פשוט עפה דרך הפסל. וקונסייב, כי היא נכנסה פעם ראשונה בתורי.
ערן, בבקשה, תתחיל להיכשל בהם. אני מבקש ממך יפה. תודה רבה. כל מה שצריך זה לבקש יפה. 23 רדיאנט. אוקיי. 2 פתפה את ה-20. לא, אמרת קודם על 2 ואז על 3, אז הראשון החטיא, השני פגע. אוקיי, אתה צודק. הבנתי, אני התבלבלתי. ויש לי לחש אחר לעשות לה קוויקן? נעשה לזה קוויקן. וקוויקן אנדריץ' בלאסט על... יש לו, רגע, יש לו עוד מובמנט? יש לי עוד מובמנט? 30, 40, ואז היא לא תצליח לפתור. היא לא תצא, רגע, אני עשיתי לפה 30, כמה עשיתי לפה? עלה לי 30. יש לך עוד 20. זה עלה לי 10. אני... אתה יכול ממש להיות על הקצה שלו וזה נחשב. 10. 2 מהן בזבזו, אני לא זוכר מי אחת נראה. אוקיי, את זה שיר יכולה לעשות. אוקיי, סבבה, כי שיר רוצה לנסות גם לדחוף אותה לתוך הזה. אז שיר. זה אחד ליום. צדה לפה. שזה יעלה לה. אם אתה פוגע, אתה הורג אותה. כאילו, אתה לא צריך באמת... אני לא זוכר איזה יכולות יש להם. פשוט תירה קודם. קוויקן, אינדריץ' פלאס, את שניהם עליה. תשחק כאילו דמות שאף פעם לא התעסקה עם בנצ'י ותעשה נזק. כן, זה מה שאני עושה. וזה שיר מנסה את האקסטרה. אז שיר בסוף שולפת את הקוויקן אינדריץ' פלאס וכזה פשום, פשום, וכזה תוריד את הרוח ומתפרקת. והיא תזוז את התנועה האחרונה שלה לפה, ואמור להיות לה עוד אחד. בוא נראה. אחת, שתיים, והיא תסתובב על המטאטה כדי לדחוף את מידנק לתוך זה? לא, זה לא תנועה. יעלה לה עוד תנועה. אני לא תכננתי את זה ככה. אוף, אין לי עוד תנועה. אני כבר פחות או יותר מאז שאמרתם שאתם אנשים רוכבים שניים על מטאטא, אני תמיד מחשיב כשהראשים של המטאטא זז, השני מגיע מאחוריו. טוב, נו. בסוף תורשיר זאת תעשה זזזט לכאן, וטוב, אני מניח שישיר מרחפת בגובה הקרקע, אז היא פה. מה מטילדה עושה? אני חושב שמטרה שמטילדה התנדפה, לא? לא, שלוש. אוקיי. מטילדה רצה אחריה ונושכת אקטופלזמה. וטוקיירו, יואל, תזכר לי מה אני זורק בשביל האבן? את הסלינג רגיל שלך פתוט, זה באמת ערן, אני רק רוצה לומר, רגע, מה הבונוס, רגע, מה הבונוס אביליטי של קיירו לסלינג? מה זה? מה הבונוס של קיירו לסלינג? אני אגיד לך. רגע אחד, אני יכול 60 אמרנו, נכון? עד 60, כן. כן, אוקיי, זה בסדר גמור להיות כאן. אוקיי, אז אני אהיה כאן. עכשיו אני אגיד לך מה הבונוס שלו לסלינג. פשוט עושה 1 קוף 6 פלוס 2 של מוטייך. רגע, יש שם עוד אחד. רק 2? כן, יש שם מספר 1. פלוס 2 לנזק, לא פלוס 2 לאטאק. למה למיד יש וויזדם כל כך נמוך? כי יואי לא לקח הרבה וויזדה. אני לוקח ווקאסטר וסנטינל, לא לקחתי אביליטי. אוקיי. יואי מתבסס על ויינצ'ק. הסלינג שלי הוא פלוס 7. לא, מה הדקסטריטי מודפה שלך? זה מה שכוונתי. דקסטריטי פלוס 3. אז תוריד את זה ותחליף את זה פלוס 2. כלומר, אתה תוריד 1. אתה עושה מינוס 1, כל מה שאתה עושה מינוס 1. קצר, אני תוקף ותורידו אחד מזה, יאללה. אתה לא, אל תגלגל את הסלינג, הסלינג יש לקוביית נזק לא נכונה. לא משנה, זה רק... הוא מוסיף 2. לא משנה, קצר זה הסלינג הרגיל ואמרת להוריד אחד. וגלגל קוף 6 פלוס 2. וגלגל קוף 6 פלוס 2. קוף 6 פלוס 2. ואחד קוף 6 פלוס 2, כן. אוקיי, 1 היא 6 פלוס 2. 7. אתה... פוגע לה בכתף וזה עובר דרכה וקצת מזיז את האבי כזה. זה לא אבן רגילה, זה אבן... אני יודע, אני יודע. אוקיי, אני עושה את זה ואני אומר... אנטיס גלויות נגד דרוידים. לא משנה מה אני עושה להם, לא אכפת להם בשיט. פשוט אני עושה את זה ואני מקלל את כולכם באביסל. זה התור המדהים שלי. אברוס? מי נייט מסכימה איתך?
גולדור. כן, אתה תוכל לצאת מהטווח של האורות. איזה יופי. אני אוכל לצאת מהטווח של האורות? כן, אתה כרגע ב... אתה עם סייקיק בלייד ואתה בתוך טווח של לפידים. הלפיד הזה לא זיתי, אני מצטער. אז עוד יותר. אוי ואבוי. אז עכשיו זה פחות טוב. לא, כל מה שצריך לצאת, כל מה שצריך זה לצאת מהטווח של הברייט. כן. ואני כאילו עדיין נמצא באור, זה לא שאני יכול לתקוף אותה ביתרון או... מה המרחק של הזריקה של החרב? 20-60 אם אני עובד. 20? אז בכל מקרה זה יהיה בפיסרו וזרוק מאיפה שם. אז עזוב, אני פשוט אבוא לפה ואני אתקוף אותה פעמיים. קרוב קלאץ'. לא. לא. עובר דקה, היא בינתיים נשארת פה, ואבריל. טוב, אני חוזרת למשחק. כמה תנועה אני חושבת. מסתער. פליי! 40 עד לעוד לא היה. אם את עם המצאתי אז יש לך 50, אני לא יודע אם מתקעים או בלי. יאללה לי אתם. האמת שהלייט אמור להיות קונוסי במקרה שלך? אני לא מציע לך לעבור דרך כאן. כן. זה קונסייב אם את עוברת דרך שם, אבל אם את צריכה לחטוף נזק זה יעשה לך נזק. כן. אתה רוצה שאני אגיד לך את הלייט כקונוס? אם את הולכת מסביב זה... הלייט זה פרמננט פייר על גבי שנמצא על המגן. שאני יכול להוציא, אז עקרונית הוא על המגן, אז הוא יהיה קונוסי, אבל שולי. אני מציע לך לעשות את הנתיב האדום, אבל your choice. אז כן, אתה יכול לעשות שם midnight-plot-cone? אז צריך שם midnight-plot-cone, לא הלפיד. אוקיי, לפיד עכשיו הוא קון, הוא תמיד 180 מעלות. רגע, אז זה אומר שהיא נמצאת בחשיכה. זה אומר שאברוס היה יכול ללכת לפה לחשיכה. לא, אתה לא נמצא בחשיכה. אוקיי, אבל... או היית יכול ללכת לפה, אבל פעם... תור הבא אתה יכול. פעם הבא. תור הבא, כן. אבריל סימה? לא, אני רוצה להיכנס לטווח אז. כדי לשמור על רייג' של העיגול הירוק. הדרך... אני רוצה לחטוף נזק בכוונה, אבל זה ייתן לך גם אקזוסט, את יודעת. לא, שיר תאבד ריכוז ואז לא יהיה אקזוסט של ברגע ש... אוקיי, את יכולה להגיע עד לפה, או לפה, ולגיע קונסייב על הנזק. אבל יש לך כבר 50, לא? זאת אומרת, יש לך 40. יש לי עוד 60. 40? אוקיי. יש לי עוד 60 כי אני אנצל גם את הפעולה, אז... אז עד לפה? כן, כן. לא, לא יודעת שעשית 40, שעשית 50, אוקיי. אז זה לי קונסייב. ביתרון? כן, דוגמאי. לא, זה לא לקון, זה לסטרנט. כן, זה לא נתן ליתרון. אוקיי, אז קון. נכשלת, ארבע דיסר, קדימה. אני מקווה שזה שווה את זה הרייג'. חאו! 16 נזק, ושיר ברגע שהיא רואה את זה, היא תסיים את הריכוז על הלחש. היית חייב לגלגל טוב, אה? לא אין מה לעשות, אז אני מוחק את זה. 16, לא 32. בסדר. זה כל כך לא ישווה את הרייג'. זה שווה את זה. אוקיי, אני חושב שהיא מסוגלת להבין, היא מסוגלת להבין שאברוס פה הכי מסוכן. מה? נפלת? נפלת מרובה, לא נפלת. נפל. אל תדאג, אתה נופל וקם, נופל וקם. כן, יש לך... עכשיו עם קונסנטריישן ספל. יש, אני צריך להפשיט לבסס פעולות. מידנייט? מידנייט, בונוס אקשן. בוא נראה, איתנתי את זה בעצמה רביעית, בעצמה נראה כמה זה נכון. בוא נראה, שתי דשש הזה יצא גבוה, איך עשית? שתי דשש... כמעט הכי גבוה, זה בלתי מתקפי.
אה, נחזיר. זה לא משנה. אוקיי. אז 11 לאמרוס. אוקיי. הוא ערני, אבל הוא איבד את הריקוד ועודד על הרצפה. אני אתחשב שאני מחוץ לסיילנס, כן, נכון? כן. זה אוכל לי כל כך הרבה ספלים ביחס לקרב עם מוירל. I don't have nothing! זה כאילו זה לא היה זמן עכשיו להיכנס לקומבט ושחקנים הכריחו אותנו. שחר, זה בסדר. הם ימותו כשהם מגינים עליי כמו... כן, כי זה מעצבן. לא, הוא יפלע? הוא יפלע, כן. היא לא יכולה להתקרב אליי כי היא צמודה אליי, אז... כן. אז אתה... אתה תגיד לי עמוק, אתה בכלל נפלת. זה מתלפס סביבה וכזה קצת מוחץ את המשפריץ אקטופלזמה לכל מיני מקומות. It's still magical, so... כן. ואני כזה... לשקט? תעמדי בינינו? כן. שיר... אם יחלטת בגובה הרצפה, תמיד את יכולה אפילו לזוז. כן, אבל שיר מסרבת... אה, אתם ברצפה? כן, אנחנו בגובה הרצפה, יואל. אני חושב היית בגובה הרצפה ורפיק. לא, אבל אם אתה מזיז אותי, אז אני לא חוטף את הכף הפלטנטי. זה נכון. זה נכון. מתחיל ללחוד פרופט, אם כבר אני צריך את הקונטנט. זה נכון. אוקיי, אז תור שיר. שיר יכולה להבט חלק מ... כן, חמש פי תנועה. כן, כן. אני רק... היא תעשה את החמש פי תנועה הזה. למה? באמת. והיא דבר ראשון תזוז לפה, כי עד עכשיו עשינו שזה בהטלה זה לא עושה נזק, אז אני אשתמש בזה לטובתי. ואני אוי ואבוי, זה אוכל לי הרבה מאוד לחשים, אבל זה מה יש, אז תפתיל את זה קוויקן, שזה מוריד לה גם שתי כאלה. והיא תטיל, לא 21, 1, והיא תטיל על מספר 1, אלנריץ' בלאסט, כי היא ראתה אותה מתרפץ. אוהו. מתרפה, איך אתה רוצה לקרוא לזה. כן, שני פגים. אהו. ואז היא תזוז לפה, זה נראה לי עדיין בטווח, אז שיר תזוז לפה. ואם אפשר לתפוס את אברוס ולדחוף אותו גם מאחורי שיר, היא תשמח. מטילדה יכול... אה, לא, מטילדה לא יכולה לעשות את זה. לא, היא רוצה לדחוף את אברוס לפה ולעמוד במקום אברוס, יותר נכון. אוקיי. ועד... כן, זה כזה... זה כמו עם סוסים ככה, היא נשכבת הצד, תופסת את הקולר שלה, את הצווארון של אברוס וכזה... תוך כדי שהיא לקחת טרוורס. אני מדמיין את זה, אתה... נכון, יש את הפאזל בערב שזה... ריבוע שבתוכו יש לופיות ויש אחד ויש קובייה אחת ריקה שאתה בזיז קצת את החבקים. כן, סוג של טראפיק שם. זה בדיוק ששיר עכשיו עושה טיק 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 טיק. אוקיי, סיר. אני נפלתי מכל הדבר הזה פה, אני מאמין. כן, כן. יש מגבלת מקום על ה... She ejected you. כלב, ביס, ביס. אהום. ומטילדה מביאה בביס. כן, סיכרנו שהביסים מטילדה לא עושה כלום. קיירו. טוב, אני אראה עוד סלינג על שלוש. יש לי עוד שני אבנים, אז אני אראה עוד אחת מהן. אני מזכיר לך שהיא אמרה, אחת מתחדשת. היא אראה דבר שאלה את הבר חיים שלה למעלה, כשראים אותה שם. תנסה לחסר את אחת. טוב, אני מנסה לראות שני אלדריץ' בלסט על אחד. בואו נראה אם זה יעשה משהו בכלל. לא. קדימה, שחר, תנסה, מה עם הצלחות זה מה שמקדם אותך לכיוון הסיום של הזה? תנסה. ניסיתי, זה לא הלך. תתחבא מאחורי הברברים. זה בדיוק מה שאתה בדיוק. זוז משם. אני זז למקום היחיד שאני עדיין יכול לראות בו אלדריץ' בלאסט. אוקיי. תמשיכו. בסוף תור קיירו, זאתי עושה...
לכאן. זה לא מה שהתכוונתי. התכוונתי לזאת. אברוס. הוא ידיים בטווח. כן, ידיים בטווח, לא על המספיק תנועה. ילך לפה, ויטיל על אחת. טול דה דד. טול דה דד. סייב. היא מצליחה. וזהו. רגע, איזה סוג נזק זה? רדיאנט. רדיאנט, נכון, עברנו שנה מדויות לרדיאנט. The witch is dead, the witch is dead. Not quite yet. איזה מפתיע של האסימון, יש יכולת לעשות רדיאנט דמג? אז היא באה לפה ומנסה לשבור את שיר. וואו. יס. בסוף תורה. שחר, אמרת שלמות, שיר לפי אדם נוחת פעד נזק. אבריל. אבריל! חברים, כן, כי כל החברים, כי הם עסוקים בלהרוג את החברים של שיר. כן. פגעו בשיר מלא. אני באה לזאת, למפלט הזאת לידי, ואני תוקפת אותה. רק לסי, כל מה שיש לי, מחר. בוא נעשה רק שאני מחר. אש? כן, בוא נעשה רק שאני מחר. כן, יורדת מהמטאטה, קופצת לרצפה. כן, אין לי שום בעיה, כל עוד זה בגובה אפס, פשוט לעשות כזה עם מטאטה, ואז... ומטאטה פשוט נשאר שם. כן. אוקיי. זה... וזה... רגע, אחד לא מתה? 12. ו... זה? כן, עוד אחד? רק אברוס יכול להרוג אותם באמת. לא, היא תמות בתור שלה. היא עדיין בטווח. כן. גם זה יש לה... אוקיי, דאסק זה נזק. נזק כיף שיש לנו אברי. אני עדיין יכול לרפא אותו אם אתם רוצים להמשיך לשחק עם זה. עוד משהו? חבל שזה לא המושא שבאמת מקבלים נזק מהילים. לא, כלות וחצי הייתי קורא להם את הצורה. איזה שפות אבריל מדברת? אלימות. אלימות. קומון ודבוריש. רגע, מה? שוב? ואנדר קומון ודבוריש. רגע, שוב, מה? אנדר קומון, דבוריש וקומון. אוקיי. אז את שמעת את הרוח שמולך צועקת משהו בשפה מאוד גבוהה ועילאית, אבל שאולי שיר הייתה, סליחה, מזהה אם הייתה שמעת את זה, אבל היא צורחת על שיר, ושיר רואה אותה בעיקר עושה. אני רוצה לטעון שיש קשר טלפתי, אז היא יכולה להעביר את המילים? כן, לא מספיק טוב. למה? ערן, תן לה איזה wisdom charisma check. אני מנסה לחזור שלה. אני מנסה לחזור שלה. פרפורמנס, תן לה פרפורמנס. אוקיי, אתה יודע מה? גרגלי פרפורמנס. גרגלי פרפורמנס. פרפורמנס אבל בחיסרון, כי אין ג'ינג. יאללה, פרפורמנס, תן לי מה... זה זמן טוב להשתמש בין. כן, גרגל. זה זמן נפלא לאינספיריישן. כן, לא התקפות. נכון. רגע. שיר שמעת במבטא גמדי רציני משהו על תולעת דוחה ושלוש, שזה לא המקום שלה, משהו כזה. ואני גם אומרת, אני מקווה שזה מידע מועיל. נראה לי אין סולות את מוירה. מידנייט. מידנייט, שני די שש. מידנייט היא שני דשש? לזאת? אני לא יודע, כאילו. יש לי חברים גדולים, יש לי אוהבים גדולים. זה הבחירה היא מבין אבא חסנבי.
כן, באמת כן. אבא רוס. כן. קבל. עכשיו אני לא אפול בתור. היי, עם הנזק שהם עושות, אולי. איזה חצי נזק. אני חסין לנקרוטי, אני רזיסטן לנקרוטי. אוקיי. כן, אני בטוח שכשאתה נופל אתה פשוט... אבל אני חסין. כן, אבל שים לב, הם עושות 12, כל הזמן יש לי 10, הם עושות לי 12. מינה מסובבת את המגן אחורה כי אתה צריך חושך והיא תצא לפה, האמת הבעיה היא שכל המקום היחידי שאברוס, המקום הכי קל לאברוס להגיע שהוא לא בתוך ה-Second Ingredients הוא כאן יש לו מומנים 40 פיט אוקיי, סבבה, רגע, מי זה עושה עוד משהו? האמת, מידנייט נשארת בתוך הסיילנס כי אין לי שום לחש שיכול באמת... אז שיר. למה, אתה היית יכול לתת טורנוויפ ולחזור, לדחוף את אחת חזרה לתוך השטח? לא, זה מחוץ הריינג'. אוקיי. שיר, מסתובב לאחד, לא תזוז ולא תגיד כלום. אבל שני צדדים יצאו מתחתיה לכיוון אחד. הראשון, השני פוגע וגם כזה קשום והנה למד. וזה היה סאטל. ואז שיר תזוז לפה. תגיד באלפית, הרגנו כבר את הקרב המוזר ולאבריל, אני חושבת שהיא היחידה שעדיין יכולה לצעוק בזה. כן, ואז היא אומרת לאבריל ובילי אחרות, אני חושבת שהיא היחידה שיכולה עדיין לצעוק וחוזרת לחדש, ועם הבונוס אקשן תחדש את הזה שלה. אוקיי. כמה אני אחדש? מטילדה. מטילדה תנשוק. קיירו. כן. אני חייב להגיד שאני מאוד מחבב את איך שאתם weaponized silence. כן, זה... silence הוא לחש מדהים. פשוט לא משתמשים בו. והוא עבר מ-item או area לרק area, כי פעם היית יכול לעשות אותו ל-item, ואז היית עושה לכדור silence ופשוט זורק אותו לתוך מסדרון ומתחיל לחוץ. או את הקטע היפה לשים על ג'אבלין סיילנס ולצרוק אותו לתוך את הזה של הקוסם. תתמודד עם זה! היו נשקים שהיה להם פיצ'ר שנשארים בתוך הגוף עד ששולפים אותם, זה עושה מזה נזק. זה כמו הקטע הזה של לשים את הפצצה בגוף של הפיראט על מת ואז לדחוף לתוך האור? משהו כזה. אברוס. אברוס, ילך לפה, עכשיו אני בחושך, נכון? נראה לי, מספיק. ואני תוקף אותה פעמיים עם שדו בלייד, רמה 2, ותוקף אותה פעמיים, ביתרון. איזה יופי. זה עובד? מעולה. זה לא עובד. פחות מעולה. קדימה, אין לה עוד הרבה חיים, יאללה, נו. אבריל. כן, נסה לחסל אותה. חסלו אותו יותר מהר. היא מתה לאט מדי. כאן תוקפת אותה ברקלס. יפה. She's dying too slow. אוקיי. She undying too slow. יש לך עוד אחד, נכון? זה לא פוגע, זה לא חודר. 18 נראה לי המינימום. בתורה אתם רואים את ככה מסתכלת למקום שבו הרוח הקודמת הייתה והיא מדברת עכשיו בקומון, היא אומרת לא, לא! ועושה לכם את הוויל. זאת אומרת, אברוס מטילדה אבריל, ונראה לי ש... נראה לי ש... כן, קיירו מחוץ לטווח. זה באמת שקיירו מחוץ לטווח, זה 30 פיט. כן. אז אבריל, אברוס מטילדה, קונסייב. אני רוצה לבזבז אינספיריישן. אוקיי. מעולה. אל תבזבז, אני מקים אותך. כאילו, פלינג. זה בזבז. לא, אבל העניין שלא תרצה, צריך להקים גם את אבריל וגם אותו. בסדר, אני צריך להקים אותו, הוא יהרוג אותו. אבריל עוברת, אז היא חוטפת 22.
היא חוטפת 11, היא לקחה את השריון. מה הקשר לשריון? מה השריון? Armor of Resistance, לא? לפסייקיק היא לקחה? נכון, היא לקחה את משהו כדי לחסות את הרזיסטנס לפסייקיק, נכון? אז זה רק 11? אתה אמרת על זה פעם. ואברוס חוטף 22. And dying. למה את בזבז הזה? אני לא מבין. כי אם ככה אני צריך לשרוף, אז... אוקיי. זהו. מידנט. היא מסתכלת על האלפית ואומרת בשפה איטית, ברורה, שהיא יכולה לקרוא את השפתם שלה, בקומן. נופל וקם, נופל וקם. אמרוש, אהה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 
אחת, שתיים, וויקן, אחת, שתיים. אחד מתוך ארבע. עם פלוס עשר. קיירו? כן, כן, בואו. קיירו, אסיים את הקרב. אירן, תחוף אותה לאפור, גלגל הקונסייב. כן, נכון. עוד לא... נכון, צריך לגלגל קונסייב. היא נכשלה. יאללה, בוא נסיים אותה. כן. אז היא נתחילת ככה לאחור ואתה רואה אותה ככה go to hell. אני אומרת לך באלפית ונעלמת. מי נתגלת אותה? איזה קום... מה? לא משנה. טוב. אז שיר מסתובבת, אומרת תודה רבה חברים על העזרה. עכשיו בוא נשתוב את המקום כמו שצריך. מינאית הולכת לקיירו, מסתכלת עליו כי הוא על המטטר, אנחנו מוקפים באידיוטים. את מספרת לי, אני הצעתי לכם חתיכת חבורה של אבילים לברוח כשהיה לנו את הצ'אנס, אבל לא, אתם לא רציתם. אבל כשאני בא ללכת, אתם מסתכלים עליי, אוי לא, קיירו, תחזור, נכון? אני פעם הבאה, אני קודם כל אהיה יותר תקיף עם השטויות שלכם, לא אכפת לי כמה אתם פנאטים דתיים, אם אתם רוצים להרוג את עצמכם זה עניין שלכם, אתם מבינים אותי? קיירו, פעם הבאה תלך לפני שמתחילים את הקרב, ושיר מתחילה אומרת, אברוס שנחפש ביחד בתוך המקדש שלהם? כן, אני מתחיל לחפש במקדש שלהם. קיירו, איזה חיה היית מעדיף? מעדיף למה? אתה זוכר מה הקטע עם מידנייט? היא בוחרת נאמנות. אני... את ג'יינט סקורפיון זה מגניב. אגב, מידנייט. כל דבר סודי. 1, 2, 3, 4, יש לי עוד 6 היפו... 6 די... 20. 6 די 6. כפול 2. פעמיים. אז... 6 די 6 כפול 2 זה 12. אגב, מידנייט, אין באדמה בנוגע לשיקוי ריפוי, כן? זה היחיד שהיה לי, אבל... אה, כמה אתה רוצה? מידנייט פותחת ויש... Go buy some more, god damn it! אנחנו הולכים לקנות יותר. אירן, האם פגשת פעם את המושג שנקרא גריל? אוקיי, כן, זוג לכל אחד. אתם חלק את זה בזוגות. 15, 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 15
you look a little blue. Okay, זה 45, יש לי עוד 7. איש, אלמה, תרגיל. קיירו, קח 7. או, תודה. I will take it. I will take it. אוקיי. תסביר לי מה אברוס עושה בדיוק. אברוס מחפש
תא סודי, דברים סודיים שנמצאים בתוך הדבר הזה. שיר... מה זאת אומרת? תסביר לי מה הוא עושה. באיזה קטע? מחפש, מסתכל, נוגע. אתה נוגע בזה, זה מה שהוא מנסה להבין. כן. כן, אני נוגע בזה. ומסתכל. I will cut. למה, לפני שאני אגע בזה, אני אטיל דיטקט. ושיר עומדת לידו ומסתכלת בצופה, מנסה להבין איך זה בנוי, מה אפשר לקחת מכאן, רק במבט, מנסה לראות מה אני יכולה לקחת ששווה. רגע, אני אטיל דיטקט מג'יק לפני שאני אגע בזה. אני מטיל עוד אורה וטליטי נוסף, ואני ממשיך לרפות את האנשים. אוקיי, תגלגל בבקשה שתי קופשי כל פעם, אני מאבד את הסדר. לא, אני פשוט מטיל 26 וזהו. אבל אתה מחלק את זה בזוגות? כן. אוקיי. סבבה. רן, דיטקט מג'יק, מה אומר לי? כלום. כלום, זה לא קסום. כלום. שום דבר פה לא קסום. אתה קסום. החרב והגרייט אקס גם לא קסום. לא. אז אני מתחיל לחפש hidden compartment, כל דבר כזה בעד. ברגע שאתה נוגע במקדש, מתוכו אתה שומע מין כזה, אתה רק נוגע בו ואתה שומע מין כזה שקקקק, וטונה על גבי טונה של עכבישים קטנים יוצאים מהמקדש, מכסים אותו לחלוטין, שניים נושכים אותך ושניים נושכים את שיר. ערן? כן. יש לי שאלה, למקדש הזה לפני זה, זה כאילו היה אטום לגמרי לפני שהם יצאו? כי סיקנינג גרדיאנס עובר דרך כל פור קטן ונכנס לתוך כל אזור. כן, נכון. הרבה זמן. אז השאלה, אז אני מניח שזה היה חסום לפני, כן? כן. טוב, אז שיר תגיד, אברוס, לאפור. והיא תשים סיקנינג גרדיאנס על המקום הזה לא, היא תישאר קרוב כדי שהם לפחות יישארו בחוץ ולא יפחו. תודה. אוקיי, תחכה עד שכולם ימותו. אבריל 18 היט פוינטס. אתה רוצה להגדיר מספר כמה ראונדים נראה לך זה יישאר? אוקיי, שנייה, אז עוד שניים על אברוס. 22? ב-19? רגע, לא, אברוס חזר את המקום. אוקיי, סבבה, אז הבנתי שזה, סבבה, אז אני אלך. אברוס 18. הבנתי אותך כמו שצריך. אוקיי, אז שניים האלו על שיר? כן, אני מוריד את ה-10, הוא חטף 10 קולדס דרך אגב, אלה שזה שפגע. אוקיי. זה כאילו, זה HP קולקטיבי. כן. מניח. אוקיי, ואז עוד שניים על שיר. אוקיי, הקריטי פגע עשה 5, סבבה. והסיקנינג גריידינס ככה מקרגל אותם בחיים. שיר לא רצה שהם יברחו, אז זה למה היא חוטפת את הנזק. עוברת... נסה להרוג אותם? את כל הכבישים. יכול להיכנס עם הפטיש שלי ולמחוץ אותם. הם הרבה יותר איטי, יש שם וורם. הם הרבה מאוד קטנים, פשוט העדפתי להדות את כולם ביחד. את מבינה גם מדע AOE הוא משפיע יותר טוב על יצורים קטנים מאשר להכות אותם אחד אחד. מידנג מסתכלת עליך, מי זה AOE? AOE זה קיצור של area of... לא משנה. רגע, AOE לא היה השם של הנפח ההוא? כן, כן, זה גם היה שם שנפח אור. בדיוק, שיר, כל הכבוד, את מקבלת עוגיה. איזה נפח? היי, אני רוצה עוגיה. גם את מקבלת עוגיה. עוד מישהו רוצה עוגיה, כולכם מקבלים עוגיה. רגע, לא מגיע לכם עוגיות. יש לך עוגיות ואתה לא נותן לנו? אוקיי, אתם מחטטים עוד בתוך המקדש הזה, אבל חוץ מזה שה... חוץ מזה שהמקדש עצמו נראה כאילו הוא סוג של מנגנון מכני שמגיב לנגיעה ושחרר את הכבישים,
זהו. בודק עוד דברים במקדש, אם יש משהו מיוחד. גם אתה, 9 בריז. ואברוס, 23 בריז. והיא אומרת, I'm out! יש, סיימתי את הבריז של מידנייט. טוב, חברים. להיום. רגע, כמה לחשים נשארו לך? כמה לחשים נשארו לך? להיום, רגע, אני אגיד לך בדיוק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, יהיה לי 110 בריס. מאיפה? לא השתמשת בדברים האלו? לא השתמשתי. יריד, כמעט ולא משתמשת בלחשים. לא השתמשתי. תקשיב את הלחשים שלקחתי. קאנטריפ לא חשוב. Cure Wounds Entanglement Good Berry. Cure Wounds Enhanceability Moon Beam. Area of Vitality Elemental Weapon. Revive, Giant Incense ופולימוף. אין, לא עציתי כלום, אין לי לחשים התקפיים בשיט. מה אתם עושים עכשיו? אז שיר אומרת, אז לא מצאנו מקומות צדיים, לא מצאנו שום דבר לשדוד פה מהמגדר, אני אפשר ללכת לאמר להם שעשינו עבודה טובה, ושמויר על הרג תקף פה הרבה צורים באזור. אוקיי, קודם כל אני רוצה רגע להגיד לכם משהו. בוא נסכים, לפני שאנחנו עושים את הדיון הזה, בואו נמצא מקום, נפתח את הכיפה ואז, בסדר? למה, נראה לך שהדראו יתקפו אותנו? בואו נלך לדווח להם ונלך לנוח באזור. במבוך הזה כל דבר... עדיף להגיע אליהם בבוקר. גם אני. אז אני מעדיפה שנלך לנוח בתוך המקום של מוירל, שלפחות לא יראו אותנו פה עם הגופות של אלפי הכבישים. כן, יאללה. כן, אני בטוח שלא יהיה להם מושג מי עשה את זה. מוירל היה פה הרבה זמן, זה היה חשוב לישון. Don't forget your bets. אברוס, אל תגיד לי הכל טוב, אתה כרגע יצאת למשימת שלו. רגע, זה לא היה הפנט שלי. אתה לא רשאי לדבר עליי בתור מתנצה. רינג נדבג. ואתה עוד לקחתי לך אותו סוף. הנה, מה קרה לדלת שלי? שאלה, מה זה הדלת פה למעלה? היא מובילה לאותו מקום. זה הדלת לאותו מקום, ולא מצאה שם פתחים סודיים. טוב, אוקיי, אברוס תקים את ה... שיט! Stop doing that! זה נפתחת קדימה או אחורה? לצדדים. לא, רגע. אני חושב שהם די... כזה קדימה, לא? כן. זה הדחיפה. אז אני רוצה לסגור את הדלת ולשים את הכיפה מאחוריה, ככה ש... שאי אפשר לדחוף את הדלתות מול הכיפה, זה רעיון מאוד טוב, כן. אוקיי. אוקיי, עכשיו כשאנחנו בתוך הכיפה אני אומר לכם את הדבר הבא. אוקיי, תקשיבו לי רגע אחד, לא אכפת לי כמה אתם שונאים Undead, שיר ואברוס. אם אני אומר לכם, טוב תקשיבו, אנחנו חייבים לברוח כי אני לא יכול... אני לא שונאת אותם. אני לא סיימתי את המשפט שיר. אוקיי, אם אני אומר לכם שאני לא יכול יותר לעשות דברים ואני רוצה שנברח ואתם מתעקשים להישאר ולהילחם, זה בחירה שלכם, אבל אתם לא יכולים לדרוש ממני להישאר ולהילחם אם אני אומר לכם את זה. האם זה מוסכם מצדכם מעכשיו והלאה? כן, היית יכול, פעם הבא פשוט תלך ותביאו את זה לבד. לא, שיר, תקשיבי רגע. אני לא ידעתי עד כמה הם חזקים לפני שנלחמתי בהם, לא ידעתי איזה יצורים הם וגם אתם לא ידעתם איזה יצורים הם, אוקיי? אז אני הייתי מוכן לסייע לכם בתקווה של היצורים יחסית חלשים. כשראיתי שהיצורים האלה חזקים, אני הגעתי עד אליכם, הטלתי סיילנס כדי שהם לא יוכלו לצרוח עליכם, אני החזרתי את מידנייט לחיים על ידי זה שנתתי לשיקוי ואמרתי לכם, תקשיבו, אין לי יותר כלום, אני לא יכול לסייע יותר בקרב הזה, אני רוצה לברוח. אתם באים איתי? אתם אמרתם לי, לא, אנחנו לא באים איתך. אז אם קורה מצב כזה, שאני אומר לכם, אני לא יכול לעשות יותר כלום, ובואו נברח, ואתם לא רוצים לברח ביחד איתי, זה לא הוגן מצדכם לדרוש ממני להישאר ולהילחם ביחד איתכם. האם זה מובן לכם? אני לא רוצה למות בגלל שאתם פנאטים ולא הייתם מוכנים להמתין יום אחד שהכוחות שלנו יתחדשו. אתם מבינים אותי? החיים שלי קצת יותר חשובים מזה. אוקיי, בזמן שאומר את זה, מידנייט נמצאת לידו למטה ועושה לכם. אוקיי, בסדר. אתה רוצה עוד שילד לטבעת? חצי צד מאחורה.
אוקיי, אפשר את הטבעת שלי בחזרה? בסדר, הבנתי, אתה רוצה עוד שילד בטבעת, מחזירים את זה. לא, אני רוצה את הטבעת שלי. מידנייט, את רוצה שילד בתוך הטבעת? אני מביא לך את הטבעת שלך. כן, כמה את רוצה? אחד. אחד, את רוצה גם את המגן, את המגן הקפוא שלי? זה קונסנטרציה? לא. הוא מחזיק שעה, לא אמור לא לעבוד. רן? כן, מה שלא? אם אני עושה וויילד שייפ, הוא עובר לוויילד שייפ? שלח לי את זה לצ'אט. סיבה שלא, זה מתקיף את הגוף שלך. בוא נראה מה כתוב בדיוק. אני זורק את זה רגע, חכה. לפי מה שאני יודע, temporary HP עובר לווייד שפשוט, זה תמיד יורד ראשון. Protective magical force, manifesting a spectral frost. לפי התיאור הזה הייתי נוטה להגיד שכן, בוא נראה מה כתוב על temporary hit points. לפי מה שאני יודע, temporary hit points נשאר בווייד שיפ. They aren't actual hit points, blah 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 blah. They are separate, they can exceed. Healing can't restore it. Separate נראה לי אמור למכור את זה. זהו, זה סוג של... זה סוג של... זה סוג של הגנה קסומה, זה כן. לא חלק מהחיים שלך. זהו, אבל temporary hit points לא בכלל... temporary hit points לא בכלל מגיע מאפקט קסום. נכון, אבל במקרה הזה זה סוג של הגנה קסומה. Unless a feature that grants you temporary hit points as a duration has a duration, they last until they are depleted or you finish a long rest. אני נוטה לחשוב שבגלל המאפיין של הדבר הזה, הוא כן, כן יעבור לווילד שייפ. אוקיי, אז אני יכול להיות fire elemental עם... לא, זה לא, זה לא. אתה רוצה לעשות fire elemental עם fire shield, אין לי בעיה. אני רוצה להגיד דבר כזה, אם אני מפעיל את הארמור אוף אגתיס ואז עושה ארס אלמנטיאל, אני מקבל פוג קלאוד במקום? נס, נדבר על זה כשתעשה את זה. יאללה, אז יואל, תרשום ארמור אוף אגתיס רמה 4, שילד רמה 1, וזה אוכל לי כמעט את כל הלחשים. אני יכול אותו ברמה 3 ושילד... ושני שילדים, כן. אוקיי, השאלות שמעניינות אותי זה האם אתם עושים עוד משהו מעניין לפני שאתם הולכים לישון? כן, אני רוצה פשוט אחרי ששירה, אחרי שאמרתי לשירה זה ושירה אמרה לי אתה רוצה עוד שילד, אז אני פשוט פונה לאברס ואומר טוב תראה, אני לא ציפיתי משירה להבין את זה, אוקיי? שירה יש לה הרבה דברים שקשה להבין, אבל האם אתה מבין שהמעשים שלכם כאלה סיכנו את כולנו כאן? האם זה אכפת לך בכלל? אכפת לי, כן, אני לא, אתה לא רוצה להיות בסכנה, בסדר, אני... לא, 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 חכה רגע, זה לא שאני לא רוצה להיות בסכנה, כל פעם שאני נמצא כאן, במבוך הזה, אני בסכנה, כשאנחנו נכנסים לקרבות, אני תמיד בסכנה, אז אל תבין אותי לא נכון, ואל תחשוב לרגע שאני פחדן, העניין הוא, יש הבדל בין להיכנס לקרב עם סיכון, אבל שאתה מגיע מוכן ואתה יודע מה יש לך, לבין להילחם ללא משאבים, ולהיכנס לאיזשהו קרב שבקלות יכול להיגמור במוות שלך כי לא הגעת מוכן. התנהגת בטיפשות. תגיד את זה ככה, מתי אתה חושב אתה תילחם, מתי אתה חושב אויבים שלך יחכו? אבל זה לא, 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 זה לא שאויבים שלנו חיכו, אתם בחרתם את הקרב הזה. אתה יודע מה, כן, ואתה יודע למה בחרנו? כי הדראו באים לפה, אוקיי? אז זה יותר חשוב מהחיים שלך? זה יותר חשוב לא, מהחיים? לא, זה לא עניין של, עניין של חשיבות לחיים, זה עניין של... לא, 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 זה כן עניין של חשיבות לחיים, כי... אתם ממשיכים את הוויכוח, תמשיכו עוד כמה שניות. אני אקח שורט רסט, חצי שעה, כי הוויכוח הזה ייקח להם יותר מזה. אני הופך לארס אלמנטיאל לשמונה שעות הבאות ופשוט יושב על הדלת ויושן. יש כבר כיפה על הדלת. כן, שם כיפה על הדלת. אוקיי, בכל מקרה. אני יודע איכשהו דיספל, הוא עדיין צריך להזיז ארס אלמנטיאל שלפתוח. עברוס, עברוס. לא יכול לעשות דיספל למשהו שהוא לא רואה. הוא פתח מספיק לעשות דיספל. אוקיי, בכל מקרה, עברוס, תקשיב לי רגע.
אני לא אכפת לי אם הם מגיעים עוד שנייה, אז זה לא, אתה צריך להבין יותר מכולם שגם אם אתה שונא על מתים ואתה לא רוצה לראות אותם, אתה צריך לחיות מספיק ימים בשביל להילחם בהם, להתאבד עליהם כי אולי לא יהיה לך הזדמנות להרוג אותם מחר, או עוד שעתיים אז תהיה לך הזדמנות אחרת, אבל אתה... אני יודע ששאיר, לא תקשיב. אז זה לא עניין של שנאה, זה עניין של מי אתה ומה אתה חייב לעשות. אתה לא חייב לעשות את זה, אני כן. אוקיי, אוקיי. מה נראה לך? סתם אני מקבל את כוח ממלכת האורגן? אני מבין, אני יודע שזה מה ששיר תעשה. פשוט הלכתי עם זה יותר. אני הצעתי לכם אבל לברוח, וכשאני אמר ראיתי שאין לנו, לא היה לנו סיכויים טובים ללכם. זה שהצלחנו לנצח אותם עכשיו, זה מעולה והכל, אבל זה יש בזה הרבה מאוד מזל, יותר ממה שאני הייתי רוצה. אז מה שאני רוצה להגיד לכם זה ככה, אם אתם רוצים מראש שאני אגיד לכם אני הולך לפני שמתחיל קרב, אני יכול לעשות את זה, אבל אתם תאבדו אלא יקר בהרבה מהמקרים האלה. אם אתם תאפשרו לי ללכת, אם אני רואה שהקרב קשה ואני אצא לכם את ההזדמנות ללכת ביחד איתי, ואני הייתי מוכן לעזור לכם להסתלק ביחד איתי עם הפורטבול או למי שצריך, ואתם לא לוקחים את זה, אז זה דרך אגב כך תביא את זה. התחלנו את הקרב, אמנו שנוכל לסיים אותו. נכון, אבל... אבל רגע, אברוס, כשהתחלנו את הקרב וכבר ראינו שהם יכולים להפיל אותנו לאפס להיות ללא הכרה רק בצעקות שלהם, זה קצת משנה את התמונה. אתה לא חושב, אני, כשהטלתי את הסיילנס ויצרתי אתכם קשר מוחי ואמרתי לכם בואו נסתלק מכאן ועדיין לא רציתם, זה אשמתכם. אוקיי. אז זה מה שאני אומר לכם. אם העניין הוא שאם אני בוחר ללכת כשאתם מתעקשים להישאר בקרבות שאני מחשיב עבודים, אז שלא תבואו אליי בטענות. האם זה מקובל עליכם? כי כשאני מציע לכם אפשרות לברוח. אני לא כועס עליך שהלכת. אני מציע לך בטענות. אני לא כעסתי עליך שהלכת. כן, אתה אמרת שאתה הולך, אתה הולך. איפה מוצאים אותם? את מי? את הקרבות האבודים. את הקרבות האבודים, שמעתי שצריך ללכת לעיר הסודות, ויש לו בחצר האחורית מתחת לבאר את המסלול לשם. אוקיי, אני מעלה משתיים לשלוש, אבל הייתי חייב. בשלב הזה קרו פשוט, הבנתי, אתה כועס, הכל בסדר. אבריל, את יכולה אולי לדבר גם? אני מניח שגם לך יש משהו אחד או שניים להגיד על מה שקרה כאן עכשיו. את לא יכולה לתת לשני ה... תימהונים הקיצוניים הדתיים האלה להחליט לנו לאיזה קרבות ולאיזה לא אנחנו ניכנס. לכולם צריך להיות כאן דיבור. הם באמת הפחידו אותי ואני באמת ברחתי, אבל אם החברים שלי נשארים שם, אני חוזרת ואני עוזרת להם. אני לא משאירה אותם מאחור, ולא אכפת לי למה הם התחילו את הקרב הזה. את כרגע נותנת להם יותר מדי כוח, את לא מבינה את זה? כן. Don't enable them! Don't enable them! אני מאוד מאמין בלא להישאר בקרב שאני מאמין שהוא אבוד. אני מאמין שהקרב הזה אבוד. אני אמנתי שזה קרב קשה, אני לא אמנתי שזה קרב... אוקיי, אבל אתה מבין שכשאני נלחמתי איתכם כבר לא היה לי יותר מה לעשות. אתה מבין למה אני הלכתי? לא היה לי יותר מה לעשות. תראה, אני הטלתי קסם ריכוז של סיילנס, שאגב אם הייתם משתמשים בו יותר טוב מידנייט והייתם נשארים בו, הוא גם היה עובד יותר טוב, אבל אני טלתי קסם שיכול להציל אתכם של ריכוז, אני החזרתי את מידנייט לחיים עם שיקוי, ויותר מזה אני לא יכולתי לעשות. אתם בחרתם להיכנס לקרב הזה למרות שאתם ידעתם את המצב הזה, זה די לא הוגן מצדכם, ושם אותי במצב כזה. זה שם אותך במצב לא פשוט, אני מסכים, אבל אתה כרגע במצב לא פשוט. אין לנו מה לעשות עם זה, אני לא יכול... לא. הכוח שאתה חוזר עוד מחר, חוזר עוד שבוע. חכה רגע, אברוס, יש לכם בהחלט מה לעשות עם זה. יכולתם לחכות עם הקרב הזה למחר, בתקווה שתוכלו ושלא יהיה לה... אלה שמגיעים מה שתעשות עם זה. גם אתה שמת אותנו במצבים לא פשוטים, כמו שתקפת את הדובים, או כשתקפת את הטלפים, אחרי שראינו שתוקפים את הטלף הוא הופך לשד. אוקיי, שיר, את לא יכולה להשוות דבר כזה של לתקוף דוב קטן, או הטלף אפילו שהופך לשד, כשעדיין יש לנו חיים ואת כל הכוחות, לקרב שאני אמרתי לכם... אבל ביקשתי ממש לא לתקוף אותם ותקפת בכל מקרה אפילו. ושם אתה אפילו התלוננת שאחרי זה הלכתי, התרחקתי וישבתי והתעלמתי עם מה שקרה. אני לא התלוננתי שהלכת. אני די זוכר שאני... אבל אתה התלוננת כשאני הלכתי.
שנייה, אפשר? שנייה, אני לא יודעת על איזה דובים, אבל כן אפשר להשוות, כי זה שלושה דובים ושלושה בנשי, אז יש פה משוואה על בסיס... לא, אני חושבת שהיה שם שני הורים ושני תינוקות, נראה לי זה היה ארבעה דובים, אז זה לא... אה, אז אי אפשר להשוות באמת. אני מבין את זה. לא, אתם לא הבנתם, אתם מספרים כאן בדיחות, עברות. אני לא סיפרתי שום בדיחה, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני. אני לא יודע למה אתה כאילו מחשיב את מה שמידנייט אומרת למה שאני אומר. אני לא אמרתי את זה, הבנתי שאתה כועס, אני מבין, הכל בסדר. אני גם לא כעסתי עליך שעזבת. אני מעריך את זה שעזרת לנו. אני מבין שזה פנאטיות דתית, אני מבין את זה. אבל אתה לא מבין כמה זה חשוב לי. אתה לא מבין מה... זה חשוב לו יותר מהחיים... אה, לא הייתי אמור להגיד את זה. לא, מידנייט, אתה יודע... החיים שלי, מה שאני מקדיש את עצמי בשבילי. לא, זה לא רק החיים שלך, אבל זה החיים של כולנו. כשאתם עושים החלטות... רבה, אני לא כעסתי עליך, אני לא אמרתי לך כלום. קיירו, תגיד לי, קבלת החלטות מסודרת. רוב הסיכויים נדרכו לנו הרבה קודם? בסדר גמור, בכל מקרה אני את שלי אמרתי, יותר מזה אני רואה שכאן לא יהיה אפשר לדבר. אתה יודע, תגיד, אתה מכיר איך פועל המקרה כמו שאל מוביל לך במתנה כוחות ואתה משרת אותו בתגובה? אני מכיר יחסים כאלה, ועם זאת אני עדיין אומר שאתם לא הייתם חייבים לעשות את מה ש... אז מה שקורה זה, אני הייתי גלדיאטורי וסיימתי שם. אוקיי, והלכת הרובים הוציאה אותי משם והפכה אותי למשרתת שלה, והביאה לי כוחות שאני אפעל בהם לאינטרסים שלה במקומות. שיר, מלכת העוברים, שיר, האם מלכת העוברים אמרה לך עכשיו בראש, אני רוצה שתתקפי עכשיו ומיד אותם, אל תחכי למחר, אל תחכי שהחברים שלך יהיו יותר בריאים ויוכלו לתקוף, האם היא אמרה לך באותו רגע תתקפי עכשיו ומיד את החברים? את הרוחות, גם אם זה יעלה בחיים שלך ושל כל החברים שלך, זה מה שהיא אמרה לך ברוך. לא, היא אמרה שהאלמתים אינטליגנטים זה הדבר הכי נורא והיום וצריך להשמיד אותם מיד, שלא יהיו כדי שהנשמות שלהם ימשיכו. היא אמרה צריך להשמיד אותם מיד. ואז זה הפגיעה הכי גדולה שאתה עושה במלכת העורבים, אלמת אינטליגנטי. היא אמרה במילים האלה צריך להשמיד אותם מיד או שהיא צריך להשמיד אותם? לא, היא אומרת את זה, זה הכהנים מדברים בשמה, זה אלה. אתה לא יכול לתת להיפגש איתה באמת, אם היא רוצה היא נפגשת איתך. אוקיי, שאלה רגע. מה היה קורה אם היינו מחכים לילה ומשמידים אותם יום למחרת? הדראו היו פה, וכנראה הקהלת שלהם הייתה אומרת, אתם לא יכולים לתקוף את האלמטיבי שלי, שמתחזקים את המקדש, והייתי מתחילה לתקוף את כל השבט שלהם, והיית הרבה יותר עצבני. לא, בשלב הזה אתה התמת ואני הייתי הולך, אבל... לא, אתה שופח, זה דרר, לא אכפת להם, כנראה גם יורגים אותך. לא. אתה עוד גבר, זה עוד יותר נמוך. לא, אתה כנראה לא... ראיתי אתם התייצרו אלינו כשהיינו מולם. אוקיי, אני... והסתכלו רק עליי, על מידנייט ועל אברי. שיר, השיחה הזאת נגמרה. מידנייט נמצאת לידך כל השיחה הזאת ועושה לה כן או לא, או נותנת כל מיני הערות ש... כל מישהו עם אינסייט של 10 ומעלה יבין שעשה את זה בכוונה. ואז היא מתנקלת עליך, מורידה את התיק, פותחת ואתה רואה מלא בקבוקונים אדומים כאלה, אז אתה רוצה חלק מזה? אני אשמח, למרות שאני מניח שאנחנו נעבור אולי בעיר ונקנה כמה, אנחנו חייבים לקנות יותר. האם אברוס עושה אידנטיפיי לשיקוי שהוא מצא? אברוס לא פה, אבל אני מניח שאני... קח פורשן אוף גרייטר הילינג, יש לי שלושה אז אני יוריד לשתיים. אוקיי, תודה, אני אשמח. עוד מישהו רוצה פורשנים? כאילו, יש לי את הפעם ביום, אבל אני מעדיף שיהיה לי משהו גם בנוסף. יש לי 10 הילינג פורשנס. כאילו, אני יכול לפזר חלק מהם. כן, תן אחד פשוט, יואל. אני יכולה לשמור אחד, או שאני צריכה כוחות בשביל להשתמש בו? בגלל זה אני שואל, כי... יואל, איזה אחד פשוט יש? כן, יש לי פושן אוף הילינג של 2D4 פלוס 2. אז אני לוקח עוד. סתם. לא, זה יותר מדי ווייט. טוב, אני אקח 2. אבריל? כמה? 2. אני
אני מחזיק פריז ואת הפושן הילינג אוף פושן של חצי קבוצה, אני חושב ש... עוד משהו לפני שהולכים לישון? לא, זהו. כן, שורט רסט, אני עושה אטומנט לברייסרס אוף דיפנס שלי, ואני מניח שמידנייט תעשה לרינג אוף ספל סטורינג שלה. אוקיי. הם הולכים לישון. רגע, נחשב לזה, כן, סבבה, כן. הם הולכים לישון, ואין לכם שום הפרעות בלילה, האלפים נשארים ערים או משהו כזה, ואתם קמים למחרת, כולם מרגישים קצת לא נוח, זאת אומרת, אם ישנתם בשטח, על רצפת אבן, אולי עם איזו שמיכה לרפד לכם. אני הייתי אבן רוב הלילה, אז אני לא יודע מה איתך. קיירו מתעורר כאילו זו הייתה השינה הכי טובה של החיים שלו. הוא הרגיש כאילו הוא בילה לילה שלם, כאילו ישן על ענן. ופשוט, right now you feel as light as a feather. ברכותיי, אתה level 11 Celestial Warlock. פיינלי! זה. תודה לך. אתה רואה את הקאונטר? קאונטר? כן, אני רואה. מגניב, סוף סוף, סוף סוף. זה היה נוראי. זה היה נוראי. היי, שילחת שתי כוחות על טבעים אחד בשני, זה לוקח קצת זמן. כן. 110 בייז! אתה נוראי. אוקיי. האם מישהו רוצה לזקוף לזכותו אינספיריישן? לא. הייתי כאוטי יותר מהרגיל, אסור לקבל אינספיריישן. למה? שיר בעוד עקבה אחרי ה... זה לא בדיוק הפרסונלטי שלה אחרי הרקע שלה? כי זה לא היא עושה את זה כי היא שונאת אותה, והיא עושה את זה כי... אידיאל. זה חלק מהתפקיד שלה בעולם. כן, השאלה אם זה היה באיזושהי צורה משמעותית או מעניינת. אני אגיד לך את זה ככה. לא. אוקיי? אני אגיד לך את זה ככה. היא עקבה אחרי הפרסונל אידיאל שלה, אפילו שזה היה אידיוטי לחלוטין. אוקיי. אני יותר מזה, הייתי משנה לה את הנטייה לכיוון לא פול סטיופד. רגע, מה הנטייה של השיר כרגע? תראו ניוטרל. היא עושה כאילו... אתה לא ניוטרל, דוד, אתה לא פול. כן, אני צודק, הנטייה של גם שיר וגם של אברוס לעקוב אחרי הדוקטרינה הזאת, זה נראה לי יותר, הרבה יותר לופל מאשר ניוטרל. אילם? אתה שוכח איך כן, אז צריך להיות לופל. טוב. לא, אני אל תדאג, אני אמשיך, אבל אני לא מפסיק עם הפעילות הקראוטית שלה באופן כללי. אני באמת האמנתי, אני באמת האמנתי שנגיע לקומה 11 היום, אבל זה מה שקורה. למה האמנת את זה? כי חשבתי שפשוט תלכו לכהנת, תגידו, אוקיי, תפעלנו בבעיה שלך, אם הכל בסדר אנחנו רוצים להמשיך הלאה, אנחנו, we're all good. והיא תגיד לכם Godspeed ותמשיכו לו כמה 11. אבל ערן, אתה שכחת Desecrating Temples, שכחת להוסיף את זה לרשימה של מה שצריך לעשות. טוב, אז זהו לבינתיים, נתראה שבוע הבא. באמת חשבת שאם הפארטי הזה תוכל לשים כלוש באנשים בלי שיתרק? אני כן מציע לקבוצה להישאר עוד קצת. כן, אני רוצה שישארו קצת. אוקיי, אני רק אסיים את השידור, ואני רק רוצה להגיד שאני כרגע, אני רוצה עוד אנשים לוואן שוט אם אפשר, ובתקווה והוא ילך כמו שצריך, מה שאני לא חושב שתהיה בעיה, אז כנראה שהחל מקומה 12 מקסימום אנחנו נעבור לפאונדרי. אוקיי. אוקיי, להתראות. מתי אתה רוצה לעשות את הוואן שוט? נדבר על זה אחר כך. ביי. ביי. ביי.